אבל בסוף אני חושב שהדבר הזה שהיחידה הזאת שנקראת פלוגה, שגם יודעת להתארגן, וגם מציין אחרי זה את כל התהליך של ממש לפני היציאה ללחימה במלחמה, להביא את הדברים בעצמנו, לא לסמוך על כל המסגרת הזאת שנקראת הצבא, כדי להכין את עצמנו לאירוע עצמו. ובאמת היו שם אימונים מרמת התרגילי חוליה, תרגילי פרט, עד רמת המחלקה, ובסופו של דבר גם סיימנו את האימון הזה בתרגד. אני חושב שהיה סגמון באימון הזה? לדעתי לא. האימון האחרון היה סגור לדעתי בקאלה. סיימנו בתרגד ארוך בקאלה. סיימנו באזור מפל היו"ר. זה היה מאזור חושני עד ארוך. כן. מהבסיס של מעלה גמלה הלכנו. אני חושב שאז באותו אימון לא ידענו שבעצם אנחנו מכינים את עצמנו למתאר שהוא מאוד דומה למה שנתקל בו 4 חודשים מאוחר יותר בלבנון. באותה תקופה, לדעתי בפלוגה גם היו לא מעט אנשים שהכירו את לבנון מהשירות הסדיר שלנו. ביניהם פישמן, חברים שנמצאים כאן, והיו עוד כל מיני אנשים כאלה. אבל זה לא משהו שחשבנו עליו בתוך המתאר הזה. בהיבט הזה אני חושב, באופן כללי, מתוך גם שנות הניסיון שלי כמ"פ וגם אחרי המלחמה, האימונים האלה שכל מסגרת מבצעת, הם הזמן שבו לנו כמפקדים, לכם כלוחמים וכמסגרות, זה הזמן באמת להביא את עצמנו כמעט לקצה. כמעט לקצה, כי באמת האימונים האלה הם אלה שהכינו אותנו למצב שבו היינו שם. זאת הייתה החוויה שאני זוכר, שאחרי זה באמת, כשיצאנו לשטח בלבנון, עם כל הציוד עלינו, עם כל ההליכה הרגלית הזאת, עם כל הדברים עליך, ממש במסגרת, בדיוק כמו שעשינו באימונים, לא ידענו עד כמה זה הכין אותנו למה שאנחנו נתקבל. ואני זוכר את זה כחוויה שהיא בדיעבד הייתה מכינה בצורה הכי טובה. זה היה השלב שלפני המלחמה. הערה קטנה, היה משהו מאוד עשו אותנו, באימון הזה כולם קיבלו את הסר וכולם קיבלו LPT, ואתה מגיע למלחמה וכולם קוטלים את שערות עם כוונות ברזל. וזה מרגיש. אבל כוונות טובות. אני קיבלתי סליחה, כולם חוץ מהקצינים או חלק מהקצינים. ואין לי טענה שיש 16 ארוך. יש לי טענה שאל תאמן אותי מה שאני לא מקבל. אתם תשמעו את המנטרה הזאת הרבה פעמים, זה הכי נדוש, כאילו זה, אני אגיד זה סנור, אבל זה תחזיקים כמו טירונות, לא בסנור, כמו הסנוריה. כן, הקטע הזה של להתאמן כמו שתילחם, עם אותו משקל וכולי, זה נדוש, אבל זה הכי נכון שיש. אם אתם, אני לא יודע אם אתם מדברים פה יותר מהצייד באותה תקופה, אבל יש שם שני סיפורים שממש מדגישים איך הפער בין איך שמתאמנים ואיך שמתאמנים בסוף גובה חיי אדם. אז הולכים הרבה ועם משקל, ואתה לא מבין למה אתה הולך 10 קילומטר לתרגל, שאתה הולך 2 קילומטר לתרגל. בסוף הכיפה תיאורטית היא אותה כיפה, ובסוף אנחנו לא מבינים, זה הולך מאוד מאוד לעזור לנו בעוד כמה שנים. המלחמה מבחינתי מתחילה בתקופה שאני נמצא בנסיעה עסקית בארצות הברית. אני מתעורר בחדר מלון באריזונה, ליד אחד המפעלים של אינטל, מ8 סמסים, פעם היה סמסים לפני שהיה וואטסאפ, מסמלים מהפלוגה ומכלא, שהתוכן של כולם זה 200 מתגייסים. אין לי מושג למה צריך להתגייס. בסדר? זה קורה, אני חושב, יום אחרי החטיפה של גולדוורסר ורגב. כל הפלוגה אומרת, טוב, מה קורה? לא קורה כלום. מדבר עם המג"ד, עם נבלות, דברים מח"ט, אף אחד בכלל לא חושב לגייס אף אחד. אני מקדים את החזרה שלי מחו"ל בכמה ימים.
חוזר לארץ, ואז משהו כמו שבוע אחר כך קוראים למפקדים מרמת מ"פ לאזור הימ"ח, לחוות השומר, לא בצו 8, זה גיוס שתגיעו עוד יום-יומיים. אנחנו הולכים מחוות השומר למחנה שמשון, זה המחנה שיש למטה, ובועז עמידרור המח"ט אז נותן לנו פקודה. אני באותה תקופה, אחרי 2 מ"פ בסדיר, לפחות 202 ועוד 4 שנים מ"פ במילואים, שזה ותק לא רע. אני יוצא מהפקודה הזאת, והלסת שלי היא איפשהו באזור הברכיים. בלי להסגיר פרטים, התוכנית כללה הגעה לא דרך הקרקע, למרחק מאוד ארוך בתוך לבנון, הגנה היקפית של 72 שעות, אספקה בהיטס, כאילו דברים שאני יוצא מהפקודה ואני נותן את מ"פ ב', לא, מ"פ ג', שאתי פזר בסיס, ואני אומר לו, תגיד, אתם אשכרה עשיתם דברים כאלה? זאת אומרת, לא, זה נשמע להזוי לגמרי. ואנחנו עושים תוכניות של איפה נוחתים, מה העמדות, איך עוברים להספקה, זה יהיה מסוק, זה יהיה הקלה ממטוסים. למחרת אומרים לנו סבבה, יופי של תוכניות, תשלחתם את זה למגן ושולחים אותנו הביתה. אומרים, בסדר, אנחנו נתקשר לכם כשיגיעו. מה עושה מ"פ טוב בדרך הביתה? הוא כותב את כל הדברים שהוא גילה עכשיו בחוסר מוכנות של הפלוגה שלו לאימונים הבאים, אז צריך לעשות אימוני הספרה וכל ההעסקה וזה, אני מגיע הביתה, התחושה היא כאילו זה שעשינו את התוכניות אבל אף אחד לא באמת הולך לממש אותן, זה על גבול הסרט הוליוודי. ואני חוזר הביתה. באותו ערב עברתי עם חברה שלי אז שאשתי היום והם ילדיי, מבאר שבע למושב ערוגות, כל הבית שלנו ארגזים, ואני אומר לה, סבבה, תראי, זה לא נראה רציני, בואי ניסע מחר לאיקאה, נקנה את כל הדברים לבית החדש, בטח איזה שבוע לארגון. בוא נוסעים לאיקאה, קונים ים בדברים, ובלילה למחרת יש חייגן. חייגן זה, אתה מקבל טלפון ממערכת ממוחשבת, היום זה הרבה יותר מסודר, אומרים לך חייל להתייצב, זה קורה ב-2-3 לפנות בוקר אני חושב, כלומר יש לזה אפקט לא נעים. אני רק אומר, ב-2006 אין וואטסאפ, אין פייסבוק, אין את כל הדברים, יש אס.אם.אסים וטלפון, זהו. ולמחרת אנחנו כולנו מתייצבים בימ"חים בחוות השומר, כאשר מגיעים ים באנשים, אני מ"פ כבר 4 שנים, מגיעים אנשים שאני לא מכיר, לא, פעם ראשונה... כן. צו 8. 2 בלילה. מגיעים אנשים שאני רואה אותם פעם ראשונה בזה, ואני שואל את קלר ואת המגן, תגיד, זה היה סמל 3 לפני 20 שנה. מגיעים 3 חבר'ה שאני הייתי חייל, שאני הייתי מ"פ שלהם בסדיר, 2 מלונדון, 1 מארצות הברית, הכל על חשבונה, כאילו לא... זה, שגם בכלל לא קיבלו צו 8. הם שמעו שהתקשרו לחבר והם החליטו להגיע. אנחנו מתחילים להתארגן באזור הימ"ח, זה נשקים, זה ציוד, אנחנו מגלים את הדברים שבריימן דיבר עליהם, שאנחנו כמעט ולא מגיעים למצב של אפוד חזייה, אבל למי שאין וסט מהבית, ציוד הוא מאוד מאוד דרדלה. אנחנו לא מדברים על דברים של מפתח אלן לכוונת של הצלפים, שיש אחד כזה בחטיבה, אבל כמובן שהוא באיזה אימון בגולני, אז אי אפשר להחליף את הכוונות יום ללילה. אנחנו מבינים שמצד אחד יש אירוע ממש רציני, מצד שני המצב בימ"ח הוא רחוק ממה שתכננו שיהיה, אבל יש ים באנשים שרוצים להילחם. כמו בכל תוכנית, המפקדים מכירים את זה טוב, כמו בכל תוכנית, המפקדים שבסוף אמורים להיות עם החיילים נשאבים לכל מיני תוכניות עם המג"ד ומפות וכו', אז מי שמתקתק את כל הדברים של הגיוס ובעיקר הרס"פים, הסמלים ויונים, אנחנו מקבלים אזור מסוים שלתוכו צריכים להיכנס בלבנון ועוברים בשלב מסוים לאזור אליקים ששם יש את כל האימונים, חיפוש נשקים וכו', זה לוקח בסביבות 3 ימים, כאשר הצבא הגדול, התוכנית האופרטיבית שאמורה לקרות שיש מלחמה עם לבנון, נקראת שינוי כיוון.
היום בצבא קוראים לזה רוח סערה, א' בצבא, אני לא אספר לכם שזה גם מסוכן. בימים האלה שאנחנו מתחילים להתגייס, שאנחנו לא היחידים בצה"ל, פקודת שינוי כיוון שמתחילה ממספר 1 עומדת ביום שאנחנו מגיעים לאליקים, יומיים אחרי הגיוס, לשינוי כיוון 7. כלומר 7 פעמים כל התוכנית הזאת השתנתה. אנחנו מצליחים להבין איזשהו תא שטח ומה התוכנית הגדולה שאנחנו הולכים להילחם עליה. מצד שני אנחנו מקבלים כל מיני קצינים בצה"ל מסרים מתוך השטח שנעים בין, לא רוצה להשתמש במושג יום כיפור, בדיוק חוגגים היום 50 ליום כיפור, אבל קטסטרופה מבצעית מטורפת, כאילו סיפורים שמישהו מעשן סיגריה בבית, תוך 30 שניות אף נוטי לתוך החדר והורג את כולם, חוטף את החלקים שלהם, מרכיב להם קל חיזבאללה והוא מסתדר להם בתוך הבית. התחושה היא שהסיפורים מגיעים בתוך השטח הם ברדק מטורף. ובפלוגה, מה שיוני דיבר, יש שני דברים שצריך להכיר. רוב הסגל, ממנים, בטח סמלים, אני ויוני, היינו בלבנון בתקופת רצועת הביטחון. יותר מזה, הגזרה שאנחנו הולכים עליה זה גזרה שאני הייתי בלבנון 2 קווים. כלומר, אני מסתכל על המפה ואני יודע את השביל שהלכתי בו עם לא איתך, אבל היו חלק מהחיילים שהיו חיילים שלי אז. כלומר, אני יודע ממש באיזה שבילים אנחנו הולכים ללכת. עכשיו, אתם יכולים לחשוב שזה יתרון מאוד מאוד גדול, כי אני מכיר את השטח, סבבה, מצד שני, בתקופה של רצועת הביטחון, לעבור את הגבול שלא באור יום, מעבר למרחק של 3 קילומטר, זה היה מבצע שרק ראש הממשלה אישר. ופה אומרים לנו, יאללה, חבר, תתחילו ללכת. אנחנו מתחילים תכנון מבצעי על כפר שנקרא רבת ילדים, השמות לא יגידו לכם כלום על זה, אבל זה כפר מאוד חשוב שיושב באיזושהי צומת, הוא בנוי בסוג של רדיו. אנחנו מקבלים לתפוס בתים בכתף הצפונית של הכפר, פלוגה ב' וג' בכתף הצפונית יותר. הבתים שאנחנו הולכים אליהם, לדעתים 47, 49 ו-52, אני לא זוכר נכון שהיו קוראים. אנחנו עושים איזשהו תכנון בסיסי, איזה מחלקה תיכנס, מי יתפוס. אין לנו מושג מתי מאשרים לנו כניסה, מאיזה שער אנחנו נכנסים, כלומר, הציר תנועה, צריך לתפור אותו ליעדים שאנחנו מגיעים אליהם, הוא לא ברור לנו. צריכים לדבר דרך זה, זה מיקרופון. שומעים אותי? אין מצב. אני יודע, אני צורק על 4 ילדים בבית. שומעים את זה? אתם רוצים שאני אדבר חזק יותר? אני יכול. הציר תנועה, כלומר, אנחנו לא יודעים את השער כניסה, כל גבול ללבנון הוא ממוקש. יש רק שטחים מסוימים שבהם אנחנו לא יודעים מה השער כניסה שדרכו צריכים להיכנס, כלומר בסוף יש נווט חוד שאתה צריך לתת לו מפה והוא צריך ללמוד, אנחנו לא יודעים להגיד את זה, אז לומדים את כל תא השטח. ברור לנו מה הכפר הראשון שאותו אנחנו צריכים לכבוש, אנחנו לא יודעים מה הוא יהיה, אנחנו לא אפילו לגמרי סגורים מה גבולות גזרה בכוחותינו, וכן יודעים שאנחנו נלחמים כגדוד. ובגדול אנחנו מחכים לזמן שיגידו לנו, אתם יכולים להיכנס, כל יום עובר באימונים מטוסים, יש המון הכנות לוגיסטיות בגדול, חוץ מנשק, קצת כדורים ואחות, אין לנו כלום. לא תיקים, לא ממצאים, נשק שהוא מעבר לקלה, בסדר? לא בטוח שיש אמצעי יום ולילה, נגב, כדורים וכו', זה מסובך. וזה המצב שבו כל העורף הלוגיסטי במחלקת השמור מתחילים לעבוד שעות נוספות. ובשלב שאנחנו עוד לא נכנסים, אתה יכול לקחת את זה טיפה דקות. אני קיבלתי את התמונות של הפלוגה. אני בא להניע. לא יודעים מה זה נונון. האבא של האביב. לא יודעים מה זה האבא של הזה. הסבא שלה, לא יודע מה יש לו. קומנטה, מה שבנבואות גבוהות רואים לוקח את העוונות, אני יודע מה. נוקיה בקיצור. כן, נוקיה. אני אקבל את התמונות של הפלוגה, בא להניע, כל מערכת החשמל עולה להתבייש, כמעט שורפת את המכנסיים, לא זז, ואז את ההתארגנות
המציאות של שיש לה דיבר עליה, אני גיליתי בסדנה של לעשות את הרקע, והקמתי למחרת הרקע, וכל היום התפוצצתי להביא ציוד ימין ושמאל, להביא כאלה מפה לשם, ומה שהרס אותי, יש לי צבאי. עכשיו הם באים לראות אם אני עושה את זה, אבל כל הקטע שהביאו את הקטע, קנו תיקים, קנו מנסאים, וכל זה, לא הייתי קורא הרבה גדול. בסופו של דבר, כל השוטרים הצבאיים האלה, מתחבר שהחוקים שלהם היה לכוון את השאלה החברתית של הפונה, שזה היה מברית, זה מגיע לבין, היית מתחבר פעם בכמה זמן לרשת, השנור שלפני המלחמה זה חלק, אני יכול לך זה כבר היה תוך כדי. כן. אם נדבר על כשהייתם לפניהם, אני יכול. זה תכף. ריימן? סליחה, כלב? ההכנות שלכם? קצת שונה ממה שאתה סיפרת. בדיוק מה שאמרנו, חכה שנגיע לסיפורים מבפנים, אתם בכלל תחשבו שלא הגיעו. אני זוכר שהגענו לחוות השומר, ואז לקחו אותנו, עברנו למחנה שמשון, לכל הפקודות, השארנו טלפונים בחוץ, שזו הפעם הראשונה שאתה אומר, וואו, משאירים טלפונים מחוץ זה לחדר. בטח ממש רציני הפעם. כן. ואז יש לי איזשהו blackout, אני לא זוכר שהשתחררנו וחזרנו. לא, השתחררנו וחזרנו זה רק אני, רק המ"פ. זה קרה 4 ימים לפני הגיוס הכללי. סבבה, כי אני זוכר שהיינו במחנה שמשון, ואז אליקים. חיילים, כן, ואז הקפיצו חיילים, הגיעו, ואז... נכון. זהו? הקטע של השנור שלפני אנחנו לא היינו... סבבה. אנחנו נמצאים באיזושהי הרצאה, זה יום שבת אם אני זוכר נכון, אנחנו נמצאים באיזושהי הרצאה של יוחננוב, הוא היה קצין ב-35 זמן. לא. זה של פייס הסמארט. ספר לנו את כל הסיפורים, כמה חיזבאללה מתוחכם. כאילו, זה ברמה שאנחנו אומרים, כאילו, לא הגיוני כל הסיפורים האלה, והמורקים שמספרים להם מתוך השטח. אז נכנס מישהו באמצע ההרצאה שלו, אני ממש זוכר, והוא אומר, יש אישור להיכנס, כולם קמים מתחילים להתפוצץ, ומוצאי שבת לדעתי אנחנו נוסעים באוטובוסים, משאיות תחמושת, נוסעים מאליקים לכיוון קריית שמונה, מרגליות, אזור פרט, והנסיעה היא לגמרי סוריאליסטית. כל אצבע הגליל, כל רצף סלמים בוער, הכל בוער. מדי פעם אתה ממש רואה טילים נופלים. אנחנו קולטים את הקטע הזה, אנחנו עומדים בתחנת דלק, צומת הגומה, פה משאית תחמושת, ואנחנו רואים איזה טיל נופל, אנחנו אומרים, איזה מגניב, אז אנחנו קולטים ואנחנו בתחנת דלק. כן, אנחנו בתחנת דלק עם משאית תחמושת צמודה, אנחנו אומרים, וואלה, זה כאילו, זה לא נורמל. וההם אל הרס בשדה. נכון, זה היה בשלב מאוחר יותר. אנחנו מתחילים לטפס לאזור מושב מרגליות יפתח, אנחנו משאירים את כל הטלפונים בארגזי תחמושת אצל קלר והחבר'ה, צובעים את הפנים, אני זוכר שאני משאיר איזו שיחה אחרונה הביתה ממש ברמה של 2 מילים, כי אני אומר, נשים הכל יהיה בסדר, תכף תגידו למה, איך זה מתחבר. בהמשך עושים מין חטא גדודי כזה, המג"ד מדבר, שזו סוגיה שהרב נורא רוצה, כן, הרב נורא רוצה לברך, המג"ד הוא קיבוצניק מהקליפוע, כאילו באמת לרצוח אותו בקטע של אדם, כאילו באמת, זה, אני חושב שזה פשרה שם ביניהם, אשר אישה לינוי, שם ששווה לזכור ולחקור עליו, סופרת את כולם, אנחנו נכנסים דרך שער, זה גם דיווח 369, שכשאני הייתי מפקד מוצב טייבה, בשנת 98-99 הייתי מוצאים משם שיירות, אנחנו רוצים ללכת בלילה. גדודים, אנחנו הפלפות,
תול הלחימה היה שיחידה נכנסת, יומיים שלושה, רוצים להתארגנו. זה תול הלחימה, ולכן כולם ישבו על הטלפונים, יומיים שלושה אנחנו לא נהיה זמינים, נתקשר עוד יומיים שלושה כי עד אותו יום, עד אותה תקופה, התפיסה הצה"לית הייתה שזה לא מלחמה, יש צנחנים נכנסים לביץ' ויוצאים, זה מין כאלה מבצעים. אנחנו היינו במסגרת מילואים שנייה שנכנסה, אחרי קדוני, אנחנו מתחילים ללכת, סיבי? כן, זה השמיני לאוגוסט 2000. חמישי לאוגוסט, מוצאי שבת, חמישי. אנחנו מתחילים ללכת, מה? כמה זמן אחרי החטיפה זה קרה? הייתה 3 שבועות זה כאילו, הקשר בין החטיפה לכניסה שלנו הוא כאילו מנותק לגמרי, זה לא... אנחנו מתחילים ללכת לטור פסודי, זה אינסופי, אנחנו מובילים את הכוח כי אנחנו הכוח הנכון. מולנו יוצאים כל מיני טנקים ויש כוחות ואני אומר כאילו, מה אני נזכר, אני אמור כאילו להיות פתוח באש. באים מולי קלינאים, כאילו זה מצב הזוי. מתחילים ללכת, כמובן שיש נתק בגדוד, הוא קורה בפלוגה הכי צפויה שיהיה בה נתק בגדוד. אנחנו לא מצליחים להגיע לכפר רמת אלפים באותו לילה, אלא נאלצים להיכנס לבתים שהם בדיוק בין רמת אלפים לכפר מרקבה לשעת יום. התפיסה הזו הייתה, כמו ברצועת הביטחון, הולכים בלילה, ביום נטמעים בתוך בתים, ואנחנו מחלקים בתים לפי מחלקות, כל מחלקה מקבלת בית, מעבירים שם את היום, טיפה נתים וכו'. בתים אבל ריקים. הבתים ריקים. בבנייה. בחצאי הריסות כאלה, אנחנו ישנו באיזה מרתף שהקומה הראשונה לא הייתה פגיעה. עכשיו, למה זה חשוב? כי הבאפר הזה של 24 שעות, פתאום מסדר לך את המוח שלא נכנס לבסיס ילדים ומתמח לתוך מרחב לחימה, אללה בבעלה, אלא יש לך 24 שעות להקל את המצב, אתה שומע קשר, רואה טילים עופים, וזה טיפה מכוון אותך. אנחנו מגיעים בלילה השני, אחרי שהנתק של המסייעת מצטמצם לאזור רבת אלפים, אנחנו הפלוגה הראשונה שנכנסת, אנחנו עושים איזה תכנון זיהוי בתים, יוני טוען שלא זיהינו בית אחד נכון. סוגריים, החבר'ה פה צנועים, אבל הסיבה שהפלוגה שלנו תמיד הובילה את הגדוד, זה כי שני החבר'ה הצעירים האלה, הגדוד ידע שצריך להגיע לנקודה ספציפית, לגרגר של חול, יש שניים שיכולים להביא הכי טובים מכל הגדוד, להביא אותנו לנקודה. אני משלם לך את ה-20 שקל אחר כך. ימשיך כבוד. אנחנו מגיעים בלילה השני לאזור של רבת אלפים שממנו התחלנו להיכנס למבנים, ולפי התוכנית המקורית אנחנו מצליחים להזדהות על המבנים, אנחנו נכנסים ראשונים פלוגה בית אחרינו, אנחנו עושים את המעגל מפקדים, כאילו ממש כמו שאתם מכירים, הם עושים את זה, באים מממים, זה הבית הזה, אנחנו מסיימים את הסגירה, בא אלינו גור כלבים. גור כלבים מאחד הבתים, חמוד, קטן, כזה שחור, קוראים לו מיד שחורי, אני מאמץ אותו. כי אני וחברה שלי אמרנו שאנחנו לא רוצים כלב, אמרתי, בוא, איזה קטע מגניב זה יהיה, אם אני חוזר מהמלחמה ומביא לכלב לבנם. אז אנחנו קוראים לו שחורי, ומאמצים אותו, נותנים לו איזה קבנוס, הוא אוכל, והוא כאילו נצמד אלינו. אנחנו נכנסים לשלושת המבנים שתכננו להיכנס בצורה שקטה, כלומר, אנחנו לא משתמשים, לא בבלו לחבלה, יש לנו כמה חבר'ה מחבר העמים שמטפסים לקומה שנייה, עם ג'אפקה פותחים איזה סורג, נכנסים ופותחים לנו את הבית מבפנים. עכשיו, זה נשמע נורא הירואי, אבל אני ויוני אמרנו, סבבה, מה קורה מה מחבל בבית הזה? לא היינו מספרים את הסיפור הזה בצורה כל כך משחקה. אבל אנחנו מצליחים להיכנס לשלושת הבתים בצורה שקטה, להתמקם פחות או יותר לפי התוכנית, ואז פלוגה ב' מתחילה להיכנס לבתים. אני נותן למ"פ ב', אוקיי, אנחנו תפסנו את אותו להיכנס, אנחנו בערך בשטח שלט, והם נתקלים בכניסה לבית הראשון במחבל עם מקלע, שזו שמועה שרצה בגדוד, שהוא צועק להם, אתם אוהבים תפוזים? ואז זורק עליהם רימון ויורה. אני לא יודע כמה הסיפור הזה אמיתי, הרימון והירי בוודאות קרה, לגבי התפוזים אני לא יודע. ומתחיל יום לחימה. יכול להיות. ומתחיל יום לחימה, זה בערך 2-3 לפנות בוקר, שנמשך עד 12 למחרת,
שבגלל שהאויב לא יודע שאנחנו נמצאים בשלושת הבתים האלה, אלא רק חשוף להתעקות של פלוגה ב', אנחנו מצליחים לזהות חוליה, לחסל אותה. אבל אתן לכם סתם קוריוז. בשלב הזה אנחנו בשלושה בתים, כל בית רואה משהו נפרד. אני נמצא באחד הבתים שרואה את השטח בצורה הכי טובה. בקשר, האתגר הכי גדול שלי אז היה לוודא שאנחנו לא יורדים על פלוגה ב'. כי אתה לא מבין מי זה החיילים שלנו ומי זה המחבלים. ומי שחושב במלחמה זה יהיה ברור. המשימה הראשונה שלכם במלחמה, לא משנה מה יספר לכם על המ"פ, זה לא להרוג אחד את השני. אם אתם מצליחים בזה, ניצחתם את המלחמה. בסדר? ואני מנסה לוודא שמה שהצלפים והקלעים שלנו יורים זה לא חבר'ה של פלוגה ב', יש שם ברדק אטום בגלל ההתנגדות. למה? איך הם לבושים? יש להם אפוד שחור, לחלקם קסדה בלי כיסוי קסדה, אבל גם לנו לא יהיה כיסוי קסדות כי לא היה בימ"ח. כלומר, אתה מסתכל על זה מ-100 מטר, אחרי לילה של הליכה, זה לא פרטים שקופצים. אבל סתם קוריוז, אני מנהל את כל הסיפור הזה בקשר, ובשלב מסוים אני נרדם, אני מתעורר שקובי רובין זוחל אליי עם כוס קפה, על הקיר פוגעים כדורים, ואומר לי, פישמן, אתה רוצה לשתות משהו? ואני אומר, סבבה, אוקיי, אז כנראה שאנחנו ממשיכים. אין לי מושג מה פרק הזמן שבו נרדמתי ועד שהגיע הקפה הזה, אבל כאילו, עכשיו, הכדורים שפוגעים בקיר זה לא בגלל שהאויב יודע איפה אנחנו, אלא כי זה כאילו כן, כי זה הירי. אנחנו מסיימים את האירוע הזה עם 0 נפגעים לנו, לפחות 3 מחבלים הרוגים בוודאות, שמי שהרג אותם זה צלף וקלף שלנו, שהיה עליהם 30 דקות, כלומר 30 דקות עין בתוך העדשה, כי עומד קלה ונלחמה בשר, כי עומד עם הגב אלינו, אנחנו רואים אותו מנהל בקשר את האירוע, מצביע ללוחמים שלו, אנחנו עומדים עליו עם הגב, אבל יש עץ שמסתיר אותו. ואני לא בטוח שהוא היחיד שאנחנו מזהים, אז אנחנו נותנים לזה זמן, אין סיכוי שהוא יוצא לנו משטח השמדה. אני אומר לו חכו, וזה 30 דקות עין בתוך הזה, בסוף אנחנו מבינים שהוא לא משלנו. נכון, אנחנו מצליחים להפיל אותו במקום, ועוד 2 חבר'ה, יש שם עוד כמה ברחנים שאנחנו יורדים לכיוונם, אני אראה שפוגעים. ביום הזה לקראת צהריים הלחימה נגמרת, אנחנו מתחילים להתארגן, להבין מי נגד מי. שחורי הכלב עדיין איתנו. אנחנו מגלים כבשה נורא חמודה בבית למטה, אתם תפגשו אותה בהמשך. וככה למעשה נגמרת הכניסה הרצינית ללחימה שלנו. שאנחנו בתוך רבת ילדים, פחות או יותר לפי התוכניות, עם 5-0 נגיד, אם אנחנו לארג'ים. זה למחרת, תכף נגיע לזה, ואלון פה יספר טיפה על איך תכננו את החלוקה של החפ"קים בכניסה כדי לתאים חסובים ברמת הפנים. קודם כל, אני הייתי פקיד פלוגתי. שליש פלוגתי. איפה הפקיד פה? לא, הוא צריך לשכנע את כל החבר'ה לבוא לפה. יש שמסיימים את זה המשקל יום. והתפקיד שלי היה... ירקוני, אבל לא היה. התפקיד שלי היה כוח אדם. אנחנו השקענו הרבה בכוח אדם במהלך כל השנים האלה. זה לנקות רשימות, זה להחזיק אנשים שזינו את הפוטנציאל, שאנחנו לא רוצים שיעזבו. היה לנו לא מעט אנשים שהשברו במילואים שלנו הראשונים, נלחמנו ואחרי זה הרווחנו אותם בגדול. מבחינתנו זה לא היה רעיון שלי, שאלתי את יוני בדרך של מי היה הרעיון, אנחנו עבדנו עם דבר שקוראים לו חפ"ק. כל מחלקה קיבלה צוות של אנשים בוגרים שנצמד אליה. זה היה מורכב מקצין, ותיק ועוד איזה 2 חיירים שהיו צמודים אלה, והם היו בעצם אחראים, תכל'ס, מעבר לזה קצין שיכול לשמש בלחימה, פשוט להרים את האנשים שנפלו בדרך, נפשית. זה קורה, וזה קורה בצורה מפתיעה, וזה קורה מאנשים שלא מצפים להם, והמבחן הוא לא אם אנשים נופלים, אלא כמה אנשים אתה מקים. אנחנו עשינו את זה אינטואיטיבית בדיעבד, אנחנו הבנו שיש תפיסה של מאמר שקראתי לו מפה, שזה נורא חשוב להשאיר את האנשים שיכולים עוד להישאר איתנו. שמה, אנחנו יודעים שהם בתפקוד נמוך, אבל זה עובר להם מתישהו. חלק מהם, ואנחנו לא אנשי מקצוע. החפ"קים האלה היו
כוח מדהים. אתה לא עוצר להם את הכל בשלב הטראומה. איזה? תגיד, לא קוטע, אתה משאיר אותם. אנחנו ידברו אחרי זה על יום הייבוש הגדול, אני לא אכנס לזה, אבל בגדול עשינו את זה, ואנחנו, אפרופו פקידים פלוגתיים, השקענו המון מחשבה איך אנחנו מגבשים את האנשים. אני יוצא רגע אחורה, דיבר פה קלר על זה שהוא שמר בשמירה עם מישהו ותיק, אז זה לא היה מקרה, אנחנו היינו מייצרים שמירות מעורבות לאנשים כדי שיכירו אחד לשני, כדי שיחנכו אותם. היינו אפילו ברשימות רושמים שם ושם משפחה כדי שבסוף זה יתקשר, זה יתחבר. הדברים האלה מאוד עזרו לנו. החוסן המנטלי זה דבר נורא חשוב, שהמ"מ לא יכול להתעסק בזה, אנחנו עסוק בדברים האלה. אבל החבר'ה שתומכים במחלקה, פקידים, סמלים, החפ"ק הזה, עבד מאוד קשה בזה. ואני חושב שהצלחנו בזה. היה לנו קטעים לא פשוטים שם במאמנים. זהו. נדבר בהמשך איפה החפ"קים האלה פרעו את הצ'קים שלהם, אבל הרעיון למעשה זה מסוג הדברים שזה נראה לך רעיון סבבה בהתחלה ובסוף אתה מגלה איזה מבריק זה היה. היו המון אנשים שרצו להיכנס, המון, כולל דריימן. עם דריימן נלחמתי שהוא לא ייכנס, כי היה לי ברור לי שהאפקט שלו בחוץ הרבה יותר משמעותי מבפנים. ובסוף אמרנו, יש לנו את אלון, גבי אבה היה פקיד עוד לפני אנשים שיש להם בגרות אישית מאוד גדולה, יש להם פרספקטיבה מאוד טובה בפן האנושי על כל הפקודה. ולהשאיר אותם בארץ, היה נשמע נורא צפוק, אז אמרנו סבבה. אתם תהיו בחפ"ק של מחלקה אחת, אתם במחלקה 2, אתה תלך איתי. ונוצרו מין גרעינים, לא גרעיני שליטה, אבל מין גרעיני בקרה, גם בצד הטקטי של מ"מים ותיקים, וגם בצד האנושי, שאתם תראו בהמשך כמה קריטי זה אירוע לחימה מתמשך, שפשוט בקטע של אלון בא אליו ואומר, שומע, ההוא, הוא צריך תשומת לב כרגע, הוא צריך שמישהו ייקח אותו הצידה, ידבר איתו, ישן איתו קופיות היום בלילה, כי אחרת זה עוד לוחם שירד מהסדה. והיכולת לזהות את הדברים האלה היא מאוד לא טריוויאלית. למ"מים ולמ"כים לא בהכרח יש את זה, כי הם עסוקים בטקטיקה ובלוגיסטיקה, באין את ההסתכלות הרחבה הזאת, וזה מאוד מאוד חשוב. ביום שאנחנו מדברים ברבת הלטין, למעשה בלילה בין הימים האלה, קורה אירוע כפר גלעדי. אנחנו מקבלים... כן, אני נותן את הפתיח ואז נתן עליו. אנחנו ככוח מ"פ מקבלים עליו דיווח 24 שעות אחר כך, ואנחנו, יוני ייגע אחרי בזה, שיום הלחימה הסתיים. כן, יום שני בערב. כן, אנחנו בכלל, בשלב הראשון, מחליטים שאנחנו בטח לא מספרים את זה לחיילים, אנחנו לא יודעים איך להקל את זה, ובהתחלה אני ויוני לדעתי מחליטים שאנחנו לא מספרים את זה גם למ"מים. בסדר? אני אגע בכל הסיפור הזה תכף, אבל פה קלר ועופר ניר ידברו על מה זה אירוע כפר גלעדי. הגדוד נכנס במוצאי שבת, זה היה 5 באוגוסט, שעות הערב, מושב מרגלית. ואז אנחנו ירדנו, כל העורף הלוגיסטי שנשאר, שזה המפקדה, פלוס רס"פים, כל מי שנשאר בחוץ, שזה לא היה הרבה, כי הייתה באמת מלחמה, כולם רצו, אף אחד לא רצה להישאר בחוץ, זאת אומרת, זה היה, אנחנו עשינו, אני ושניה, ואבישי ובולנסקי, עשינו כאילו הגרלה, פישמן אמר, שניים נשארים בארץ, אחד יכול להיכנס, עשינו ב3 ובולנסקי יצא שהוא נכנס, אז בולנסקי נשאר, ואבישי ואני היינו שלושת הרס"פים, אז שניים נשארנו, ואז בגלל שהכל היה בלגן, אז לאן הולכים לישון, אמרו לנו, תעברו למחצבה של כפר גלעדי. והגענו למחצבה, והאור היחידי שהיה שם זה פנסי מסעיות צבאיות וכאלה, מצאנו לנו איזושהי פינה, היה שם שביל שכל הלילה רכבים נכנסו ויצאו, אז
סידרתי רכבים בחטא, ואנחנו ישנו בתוך החטא של הרכבים, בשביל שחס וחלילה מישהו לא יעלה עלינו בלילה, כי באמת לא כל שמו לב. למחרת היה יום ראשון, זה היה 6 לאוגוסט. היה מאוד נעם, זה היום הולדת של גרושתי הראשונה. והיא שלחה לי הודעה בבוקר בשביל הילדים לשמור על עצמך. והתחלנו, וחם מאוד, אוגוסט, ואתה נמצא במחצבה, אין אפילו שיח, לא עץ, אין שיח. הכל היה פודרה, כל רכב שעובר, בלילה אתה לא רואה את זה, אבל כל רכב שעובר פתאום הכל מתמלא זה, אבל זה קשה לנשום, זה חם מאוד. ואז אמרנו, בואו נחפש משהו, איזה חורשה, משהו בצאת, אפילו לא חשבנו על משהו ממוגן, וירדנו לקיבוץ כפר גלעדי, נכנסנו לקיבוץ, היינו במינימרקט, שאלנו, היו שם נשים מבוגרות שעבדו בקופה של הקיבוץ, ושאלנו, עופר היה איתי, ושאלנו אם אי אפשר לדבר, אנחנו להתארגן, אנחנו צריכים איזושהי פינה, יש לכם פה מלא מדשאות, אנחנו אנשים מתורבתים, לא נכנסים, לא פורצים פנימה לבית של מישהו אחר, אמרנו בוא, יש עם מי לדבר פה, כן, יש, קוראים לו יפתח, הוא הרבה של הקיבוץ. קודם כל, אותם שני נשים מאוד נחמדות שהיו במינימרקט סיפרו לנו שעד אותו בוקר היה שקט. היו מלא אזעקות מסביב, אבל לא היו אזעקות בקיבוץ, מה שהביא אותנו בדיעבד להבין שהיו האזנות על הטלפונים שלנו, כי המילה כפר גלעדי עברה בהמון שיחות והמון סמסים, אבל זאת פעם זה חוכמה של בדיעבד. ונפגשנו עם יפתח הרבש, והוא אמר לנו, אין לי בעיה, תביאו אישור מהצבא. שגם זה באותו זמן נראה לי סבבה, כי אני חושב עסקית, אני אומר לבן אדם עכשיו מארח גדוד של חיילים, הוא בסוף המלחמה ילך למשרד הביטחון, יגיד להם חבר'ה, הנה, אתם שלחתם אליי פה חיילים, תתנו לי כסף כי אני אירחתי אותם. אז גם זה נראה לי הגיוני באותו זמן. והתחלתי, הכרתי כל מיני אנשים שהיו איתי בסדיר, שאחד מהם עוד שירת, היה איזשהו תת-אלוף באותה תקופה, ואני יהודה יוחננו, ואני מסתמס איתו, ואני אומר לו, יהודה, תעזור לי, זה העניין וזה, ותוך כדי שהוא מנסה לעזור לי, אנחנו היינו במינימרקט, הייתה אזעקה, המקלטים לא היו פתוחים, נעולים, המקלטים של הקיבוץ היו נעולים בכפר גלעדי, יצאנו מהמינימרקט, ירדנו ליד הדלת של המינימרקט, היו מין מדרגות כאלה למקלט, שהמקלט נעול, אז כאילו ירדנו למדרגות, עופר ואני נשארנו על המדרגות למעלה, כאילו בקצה, הייתה אזעקה, ואז אנחנו ראינו כמו כדור אש שנופל, עברו איזה 2-3 דקות, ורצנו, נסענו ברגל, מישהו בא אליהם עם 3 נשקים וכולו דם. ירדנו לשם ברגל, היה בלגן לא נורמלי, אני חושב שכשאנחנו הגענו אז הגיעה תקשורת, כאילו בדיוק עלתה מלמטה, הגיעה המון תקשורת והמון אמבולנסים, אנשים צורכים כל מה שאתה רואה זה שחור, כאילו הכל שחור, אתה לא כל כך... היה נורא קשה... אני חושב שאני לינוי, היא בסופו של דבר נקלטה, בקשה לזהות את ההרוגים. אני חושב שכל ההרוגים היו
11 הרוגים של המפקדה ועוד רס"פ של פלוגה ב'. חייל שנהרג שם. חייל של פלוגה. מפקד הפלוגה. חייל של... דני לא, יהודה וגרינוולד. לא חשוב, הוא סיפור מורכב בפני. אוקיי. הריוסים שהיו בחנייה של בית העלמין, עם הציון של כל הפלוגות, אז יש שם ריוסים שקצת נפגעו, והכל היה שם ריוסים תחמות של ציון וכולי. בית העלמין של כפר גלעדי, זה איפה האריה השואג של תל חי, של טרומפלדור, אז יש את האריה השואג, יש את בית העלמין של כפר גלעדי, ואז יש את הכביש כניסה לכפר גלעדי, ואנחנו היינו, כאילו ממש שכבנו, רבצנו יש שם קצת צלע, היה שם קצת עצי דרוש, ושם היינו. ואז מישהו מאיתנו, קודם כל היו חיילים שלו שעוד לא הגיעו, וניסינו, הכניסו אותנו, אז הכניסו אותנו לקיבוץ אחרי שזה קרה, אז מי שנשאר אחרי שעשו את פעולות הזיהוי, הכניסו אותנו לקיבוץ, אז פתחו מקלטים, הכניסו אותנו לאחד המקלטים, והגיעו מיד, היו פסיכולוגים, וישבנו על הרצפה במקלט, במעגל, והפסיכולוגים התחילו לשאול שכל אחד יספר. היו שם חבר'ה שהיו ממש, לפני הקטיושה, זה חבר'ה שלהם, חבר'ה מהגדוד, מהמפקדה. והבן אדם, אחרי שהוא אסף את חבר שלו, הוא בא יושב איתנו ואומר לו בוא נדבר על מה, אני חושב שהוא עד היום יוחלט. קטע לא, ואת זה החבר'ה, אני מקשר את זה, פישמן, את זה החבר'ה לא ידעו. לא, רק פישמן ידע מיוני, אבל אני רק רוצה לתקן, אתה דיברת על שאלון אמר שמישהו מאבד את זה, שתבינו, ופישמן מדבר על זה, גם תוכנן יומיים שלושה, עכשיו בגלל האירוע, אני תכון קשה את האירוע, בגלל האירוע כל היומיים שלושה האלה נעלמו. והגדוד נשאר הכי הרבה, וכולם. ואנשים יצאו הביתה. כאילו, יצאו פנימה, אמרו אני מדבר, והמשפחות שלהם לא יודעים מה קורה, ואני מקשר את זה ל... אני עזבתי את האירוע של הפעם בלדים, מה שעשיתם בפארק ירדן, אנחנו נגיע לזה. בואו רגע נמצא את... אני רוצה עוד משהו אחד. אני טיפה שונה מקלר. אנחנו נכנסנו העורף של הפלוגה, רק העורף של הפלוגה לתוך הקיבוץ. והייתה אזעקה לפני האזעקה הזאת שנפלה הקטיושה, וירדנו למטה, אפשר היה לנשום. ואני, הנונון שלי, לא היה לו מדלק, אז לא היה לי מושג כמה דלק יש לי. אני שאני צריך לתדלק. רק בעיה. הנונון שלך ממש גיבור מלחמה. גיבור מלחמה. קיצור, עכשיו זה הולך ככה, יש כביש כניסה לקיבוץ, ולפני הכניסה לקיבוץ יש כביש שיוצא הצידה לכיוון הכניסה לבית קברות, והכביש הזה מתחבר חזרה לכביש הראשי. וכל יתר העורף של הגדוד לא נכנס לתוך הקיבוץ, אלא ישרת לאורך הקיר של בית הקברות, ואחרי הפינה, לא, אני כבר התבלבלתי. יש לך את הקיר של הבית קברות עם פינה, חלק שוכבים בצד אחד, חלק שוכבים בצד שני. אני יצאתי עם הנונון, עצרתי ליד המ"פ מפקדה כדי לדעת איפה אני יכול לתדלק. היה לי דגל של מכבי נתניה על הנונון, דיברנו כדורגל, ושוכבים כל החבר'ה, ואז נסעתי לתדלק, על המילימטר איפה שהייתי עם הקבינה של הנהג, שם נפלה הקטיושה, וכל מי שהיה לאורך הקיר מת, וכל מי שהיה אחרי הפינה לא קרה לו שום דבר. ולמעשה, כל הפלוגת מפקדה של הגדוד שנמצאת בכל החטא הזאת, אז יש לנו את כל השרופים,
את כל החברים שלהם שבאים לטפל בהם. וזה כל הגומים למיניהם בסדר, אתה רוצה לא... למעשה מה שקורה באותו יום, ורוצה טיפה לנפק את זה מהקטע הזה, אם אני מדבר בפן הטכני, אני לא יודע כמה מכם עשיתם קורס חבלה, אבל היו כל מיני מושגים של לעצור את ההדף. כל מי שהיה באזור גל ההדף היה כלוא בין החומה לאזור הפיצוץ, להם לא נותר סיפור. כל מי שהיה בצד ואף, זה אנשים ששרדו. עובדתית קורים 3 דברים. פלוגת המפקדה נמחקת. אין פלוגת מפקדה לגדוד 0255. לא כולם מתו, אבל בסוף אנשי המפתח לא יודעים לתפקד, או כי הם לא איתנו או כי הם מצויים, והמעט שנשארו הם לא ברמת תפקוד שהם יכולים לתמוך לוגיסטית ברמת הגדוד. מי שתופס את התפקיד של פלוגת המפקדה של 55 זה החבר שיושבים פה, לא סבי שעבוד כמה אנשים שלא הגיעו עליהם. הם למעשה מתפקידים כרס"פים של פלוגה א', אבל הם, אתם תראו את זה בהמשך, מריצים את כל הלוגיסטיקה פנימה ברמת תפקיד. דבר שלישי, אתם יכולים לראות את הכתבה של אינה לוקאץ' בערוץ 2, אבל התמונה הכי מפרסמת מכפר גלעדי זה הזוג נעליים עם מלאות דם על החומה. וזה התמונה שכולם רואים, כאילו, לפחות שבזמנו ניהלתי עם אשתי היום, היא בטוחה שאני מת. כי זה בדיוק הנעליים שיש לי, ולך ולא. ואף אחד מאיתנו לא עונה, כי כל הטלפונים שלנו, זה ארגז איפשהו, וכולם סגורים. עכשיו, זה כרגע... חוץ מהארגז של הסייעת שעלה באש. המשפחה שלי התקשרו לקצין העיר, הכל... כן, עכשיו זה מתחיל להגיע לשיחות, שוב פעם, אין וואטסאפ, אין... אני מסמן בפייסבוק, אני לא נפגעתי באסון הזה. לאף אחד אין מושג מה קורה, בסדר? התמונות, אני עד היום לא יודע איך קרה המצב שהתקשורת הגיעה כל כך מהר, נהיה לי סתם איזה תזמון מקרי. ממש ככה, פגשנו את הבן אדם שהביא את שטייף כן, אבל זה כאילו... עכשיו זה מתחיל לרוץ לכיוונים משל המילואימניקים עשו על האש וחטפו קטיוש, עבד למצב כאילו שגדוד שלם נמחק ואף אחד לא יודע מי. אני מגלה את זה 36 שעות אחר כך בקבוצת פקודות בבית המג"ד ברבת אלעתים, שהוא קורא לנו אחרי היום לחימה הזה שאמרנו שהורידנו את החוליה עם הסלף וכולי. הוא אומר לנו, תקשיבו, היה אירוע, פגע טיל בפלוגת מפקדה, יש לנו 11 הרוגים. 11, כי איגור טליק רק בדוץ. איגור זה 13. איגור זה 13. 12, אתם צודקים. אז בתחרות אנחנו הגדוד השני עם הכי הרבה הרוגים במלחמה, אחרי הגדוד של המרכזית עם אירוע דבל. הוא אומר שיש לנו 11 הרוגים, 12 הרוגים, ושני הדברים שעוברים לי בראש, אני כתבתי על זה באיזה פוסט בפייסבוק, זה, אני חייב לדעת מי זה, כי בסוף כאילו יש חבר'ה ששארנו מאחורה. המחשבה השנייה שעוברת לי בראש זה כאילו, למה? כאילו, מכל הברדק שיש כרגע, אם כאילו, באמת, כאילו, אנחנו, כאילו, זה מתחושה שזה לא הוגן. כאילו, סבבה. לחימה יש בה, כאילו, באמת, כאילו, מה הקטע של להשחיל את האירוע הזה? המג"ד אומר לנו את השמות, אני מבין שאין לי אף נפגע בסיפור הזה. לא לפלוגה ג', לא למסייעת, בפלוגה ב' יש 3 הרוגים. בוכריס דני ויהודה גרינוולד, שיהודה גרינוולד זה סיפור עצוב, זה חייל שהגיע, לא נכנס מסיבה, לא משנה מה, המ"פ אמר לו, סבבה, אתה לא נכנס, לך תהיה ממפקדה, שם יותר בטוח, ומסתבר ששם פחות בטוח. ובאותה הזדמנות, באותו קבוצת פקודות, המג"ד נותן לנו את התוכנית ליום קרב הבא, שהיא כוללת השארת פלוגה ב' בפיקוד הסמג"ד ברבת אלעתים, כי זה צומת צירים מרכזית, צריך לנקות את הכפר וכו'. התקדמות לאזור הקו האדום, הגבול
הוא הגבול. איפה שבסוף רוצים להפקיע את האזור של חיזבאללה, איפה שהיו רוב ההרוגים בימים האחרונים של המלחמה, אזור כפר רנדוריה, אנחנו הולכים לשם כדי לסייע לגדוד נחל ולגדוד שריון, לשם הולכת גדודת מסייעת, זה כפר שנקרא צ'יט אל-קוצר, זה רנדוריה, זה אל-קוצר, הצ'יט אל-קוצר איפשהו פה, תבדקו אותי ודאו באמת. ולי הוא נותן משימה שיושבת משהו כמו 2 קילומטר מזרחית להצ'יט אל-קוצר, שאין שם כוחות העיר, והוא אומר לי, כן, יש פה איזה ציר, צריך לעבור עליו שקר כלשהו, אתם צריכים להפתח אותו. אני אומר לו, נמרוד, אין חיזבאללה, כאילו, מי יעבור על הציר הזה? כאילו, לא, זה. וכשאני מאתגר אותו במשימה שהוא נותן לי, אני מבין שהוא לא במצב של לנהל את השיחה. הרגע נהרגו לו 12 איש, אין לו פלוגת מפקדה, ובשלב מסוים אני מחליט שאני לוקח את הסיפור של המשימה הזאת, כמו שאני עושה עם הילדים, מפיח בו חיים חדשים, מספר איזה סיפור על למה המשימה הזאת חשובה, והולך לדבר עם יוני. אני מספר ליוני על האירוע, אנחנו מתייעצים למי אנחנו הולכים לספר את זה. אני חושב שבשלב הזה אנחנו מצליחים לא לספר את זה לאף אחד, אבל זה לא זוכר. בשלב מסוים זה מתגלגל למטה, ואני נותן את המשימה הזאת. וכשאני נותן את המשימה הזאת, התוואי שטח שבו אנחנו צריכים לשבת הוא שלוחה, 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 ציר שמתפתל ביניהם. אין אף בית באזור, זה שטח סלעי עם סירה קוצנית, וכשאחד המאמנים אומר לי, סבבה, זה 36 שעות, זה יום, איך נטמעים שם? אני אומר לו, בטח הביאו לנו יותר חפירה, קצת רשת אספה, נחפור קצת, אין לנו כלום, כן, בקושי יש לנו מים לשתות באותו יום, כן, אין אוכל, אין כלום. וברור לי לגמרי כמ"פ שאני לא שלם במשימה, אני לא מבין אותו. אני מבין שאנחנו הולכים לשם כי אין מקום לשתי פלוגות מקדימה, אבל אין למשימה הזאת שום תכלית מבצעית. אני לא מבין איך אנחנו הולכים לעבור את היום שם, חם רצח לגמרי. אני בטוח שכל צה"ל יעבור על הציר. ברור, כי זה מה ש... עכשיו אני מבין את ההונאה. נו, אתה רואה, זה החזיק כמעט 20 שנה השקר הזה. ואני אומר, ועם עצמי אני מתכנן טיפה דברים, כאילו איך נעשה את זה... אני אפילו מפיץ אותו עד היום. ועם עצמי אני מתכנן איך נשב שם, איך נעשה הבטחה היקפית וכו'. אנחנו מחכים ללילה כדי להתחיל לצעוד. לפני הלילה אנחנו עושים מין הסתערות כזאת בכפר, מנקים את הבתים. באחד הבתים שאנחנו עומדים להיכנס, אני מציץ מהחלון, אני רואה איזה תרמיל עם חוטים שיוצאים ממנו, רגע לפני שאחד החיילים בועט בדלת, כנראה מטען. הוא שבר את הזכוכית על הדלת ורעב. כמה שעות קודם אנחנו מוצאים עמדת סאגרים, סאגר זה טיל נ"ט ישן כזה על מזוודה, סאגר מוכן לירי ועוד כמה טילים בצד, יוני מוצא את זה עם מחלקה 2. 3 סאגרים. לא, היה שם מלא סאגרים. לא, היה על מחלקה 3. זה היה ההיילייט. כן, וכשיוני קורא לי, כאילו, תבינו כמה המחשבה שלי דפוקה, כשיוני קורא לי לסאגרים, הדבר הראשון שעובר לי בראש, מעבר לאיזה מגניב, אני אומר, שיט, עכשיו צריך להזמין סאפ שיפוצצו את זה, בטח הם יגיעו רק מחר ונתקע בכפר הזה עוד יום. אני הולך הצידה לדבר בטלפון עם... בקשר עם המג"ד שצריך סאפ, ואז יוני אומר לי, לא צריך סאפ, אני מסתובב ואני רואה אותו מחזיק את המזוודה של הסאגרים ביד. אני רק הרמתי את הכיסוי שם. ברור. אני חושב שזה אולי דוגמה לאחד הדברים שאז הייתי לא נשוי, בלי ילדים. כשאני חושב על זה היום, כאילו, חתן טוב. אתה חושב על זה היום, היית מחפש את החייל הלא נשוי והיית אומר לו, לך תריב את הסאגר הזה, אני רוצה לראות מה קורה. ניאל, אני רואה אותך מרגש. כולם מחר ברבנות. על המתק בכאן מים שלה. כן, אנחנו בערך באמצע הסיפורים. אתם רוצים הפסקה, אתם רוצים שנמשיך? להמשיך. סבבה, ככה. בשלב הזה אנחנו מחכים בבתים שלנו בלילה כדי שתעבור שיירה שנוסעת על טטרות, זה מסעיות כאלה מגניבות של פעם, לא חשוב מה, עם חיילי נחל סדירים
שצריכים להגיע לאן שאנחנו הולכים ברגל. החכמים ביניכם ישאלו מה הקטע, למה הסדירים נוסעים ברגל והמילואימניקים הולכים זה, נוסעים בעוד לא חשוב. אני בשלב הזה מבין מצוין שהסכנה הכי גדולה בסדירים שנוסעים במשאיות ואומרים על הציר 10 מטר מהבית שלנו, זה מחלקה 2, זה מה? דוץ. דוץ, ברור, כאילו, ברור לי בליינד שהם הולכים לזהות אותנו, איזה חייל שבדיוק קם ולפרג'ח אותנו. אני אומר לכולם, תשכבו, אל תדברו כלום, זה שלכם פוק, שימו את זה בתוך הכת של הרובה. אנחנו שמים את המשאיות עוברות, וכמובן, קורה משהו במחלקה 2, המשאיות נעצרות, אנחנו שומעים את החיילים דורכים נשקים, ואז אני אומר בקשר למ"מ 2, אבל בסוף סמל 2 שומע אותי, אני אומר לו, תצעק להם מהר, צה"ל, שלא יראו בנו. בחור דתי, שינדלר, שכם מכירים אותו, הוא מתחיל לצעוק צה"ל, וזה יוצא לו במבטא הכי ערבי שיכולים לדמיין. צה"ל כזה, כאילו שברור לך שזהו, עכשיו הם יודעים לאן לראות. והם יורים. הם יורים בהתחלה, אבל בסוף כל הסיפור, כל הדוץ הזה נמנע. הם עוברים ואנחנו מתחילים לצעוד לכיוון... יש לי קטע בזה, סליחה שאני הלכתי להחזיר את אחד החיילים, אפרופו הצבא לא הרים את השלטר שיש מלחמה. אחד החיילים, התפרקו לו כל הנעליים, ביקשנו שיכניסו לו נעליים, וזה מידה 45. אז כמו כל אפסנאי טוב, אמרו לנו, הבאתם את הנעליים הראשונות. זה בתוך לבנון, זה לא מה לנעול, זה פחות או יותר הרמה של זה. לא, היה לנו ואני הלכתי איתו לבית של 2 ועלינו הם ירו. היו לנו שלושה חיילים, אני אחד מהם, שהתפרקו להם הנעליים, וכשהיינו בקשר אמרו סבבה, תביאו את הנעליים לזה, אנחנו מה, אתם לא יכולים להגיע לגבול, נחליף לכם שם. כאילו זאת הייתה רמת הנתק בין אני רוצה להשתמש במושג בצבא הגדול לבין הזה. לדריימן זה מסוכם בצורה הרבה יותר יפה של, איך אמרת אז? קח כרטיס דלק, נכון? אחד לשיחות של דריימן עם הסמח"ט, דריימן אומר חסרים לנו זה וחסרים לנו זה וחסרים לנו זה, אבל הסמח"ט אומר מה אתה רוצה ממני? קח כרטיס דלק של 500 שקל לרכב הסחור, סע תפתור את כל הבעיות. זאת רמת התמיכה. אנחנו מסיימים את האירוע כמעט דוץ ברבת אלקים, יוצאים מהבית, מתחילים ללכת למשימה שסיפרתי לך עליה, שאני לגמרי לא שלם את המבצעית. יש איזה סיפור שהמצאנו שנראה סבבה. כן, לא, אבל זה קורה. אחר כך, שחורי הכלב הולך איתנו. כל ההליכה הזאת, אנחנו נותנים לו מים, נותנים לו קבנוס. שתבינו, מים וקבנוס זה כמו זהב היום. כאילו, זה היה, לא היה מה לאכול ולא היה מים. אחד הפלוגות בגדוד עשתה משימה ללכת לדודים בפאתי כפר אחר כדי להוציא מהם מים ולחלק בתוך הגדוד. כי לא הכניסו לנו שום שאלה. אנחנו מפצלים, אנחנו שוב פעם מובילים את הגדוד, אנחנו מפצלים את המסייעת. כן, זה 3 קילומטר מהגבול. רואים את זה בעין ממשגבה. אנחנו מפצלים את המסייעת לעמדות שלהם, אנחנו מתחילים להתקדם לאזור איפה שאנחנו אמורים ללכת. ככל שאנחנו הולכים, השטח נהיה יותר סילאי, עם פחות צמחייה וכולו חרוך. הכל שחור, הכל שרוף. כלומר, מסירה קוצנית פה ושם, זה נהיה פשוט משטח שרוף ומסולק. אנחנו מגיעים למין סלע כזה שממנו רואים את האזור שבו אנחנו צריכים להתמקם. מ"מ 2 אומר לי, מה שאנחנו זוכרים על הרבה זמן, אומר, פישמן, זה נראה רע, זה מראה רע, תגיד לי שזה רע. ואני אומר לו, רוני, בוא, זה רע מאוד. אנחנו מגיעים לתצפית על העמדות שלנו, כמובן שאף אחד לא הביא לנו לא את החקירה, לא רשתות הסוואה ולא כלום. ויש שם כלום. יש סלעים, סירה קוצנית פעם יש באמת שביל שמתפתד למטה, אבל אין שום אפשרות להקים עמדה, אפילו לא לשלושה חיילים. כלומר, בסוף, כאילו, יוני יספר על זה עוד 2 דקות, זה מגיע למצב של כאילו לעשות ככה. לשבת מאחורי איזה סלע, שאתה יודע ש4-5 קילומטר יש כפר יוחמור, אנחנו נדבר על זה בכלל לקחת את הדיחות, ואתה כאילו רואה אותה, אבל אתה אומר כאילו, שחק אותנו שאנחנו לא רואים אותך והכל יהיה סבבה. בנקודה הזאת אנחנו עושים את הדבר הבא. אני מכנס את כל המ"מים ואני אומר להם, תקשיבו, זאת המשימה שלנו, אני אומרת
את זה בצורה קצת פחות שקרית. ויש לנו שתי אפשרויות. אנחנו יכולים לתת לכל מחלקה שלוחה כגזרה עם תצפית ממש כמו מערב מרחבי, יש גבולות גזרה, יש מחלקה, אתם תעשו חצי ביום, שני שליש בלילה מבחינת שעות שינה. או שיש למטה, ממש בשטח השמדה של הציר מטע זיתים, לא רע, או שכל הפלוגה תהיה במטע זיתים ונשאיר 3 עמדות של 4, 5, 10 חיילים שהם יאבטחו אותנו ואתה יודע, 8-8, 4-8, נעשה החלפות. ואני משאיר את זה לדיון פתוח. אני אומר לממ"מים שאני לא בהכרח פתוח מה צריך לעשות. אני אומר, אין מים, אין אוכל, אנחנו על... חצי ליטר לכל שני אנשים. טבק מהשדה. כן. ואנחנו בסוף מקבלים החלטה שאנחנו נשארים... בסוף מקבלים החלטה שאנחנו נשארים בגזרות מחלקתיות, לא הולכים לנוח במצע הזיתים הזה. וככה אנחנו מתחילים את היום. עכשיו, כשאני מדבר על המלחמה, היום הזה היה יום הכי קשה. זה היום שבו כמעט איבדתי את הפלוגה, וביום הזה לא ירו עלינו כדור אחד. לא הייתה שום סכנת חיים ב-24 שעות. בדיעבד אתה אומר. זה לא היה סאגרים, זה היה קורנטים, והם עפו כל כך גבוה שאני לא יכול לקרוא. זה היה כמו לעמוד במופע יום העצמאות של זיקוקים ולהסתכל למעלה. יאללה, יוני. אני חושב שהחוויה שלי מהיום הזה זה שכל צמד חיילים או שלישייה של חיילים היו ממש מצונפים על איזה חתיכה של סלע, מנסים להתכסות עם רשת הסוואה, לשים את הכובעים על הראש. גם כשנכנסנו ללחימה אז כולם קסדות על הראש וכולי, אבל כשאתה יושב שם בשטח חום אימים, כאילו אף אחד בטח לא יכול היה לשים קסדה על הראש. זה בעיקר היה מעין מצב מאוד מאוד מתסכל, שכל המסגרת יושבת, מסגרת שעד לפני כמה שעות הייתה ממש בסוג של לחימה אינטנסיבית, ועכשיו היא יושבת סטטית, לא עושה כלום, ופשוט השמש היא זאת שחובטת בנו לאורך כל היום הזה. אני זוכר שגם בתור חפ"ק, אני הייתי מצוות למחלקה 3, בעיקר ראיתי את המשימה שלי ושל המפקדים שהיו איתי, זה לנסות לעבור כזה בין העמדות מדי פעם, לוודא שאנשים לא מתייבשים, שהם כאילו כולם מתחילים להיות עכשיו במין מצב מקטר כזה, של מה אנחנו עושים פה ולמה מייבשים אותנו כאן. תוך כדי הדבר הזה, וזה קרה לדעתי עוד ממש בשעות הבוקר, אנחנו המפקדים שומעים בקשר על האירוע שקורה בפלוגה המסייעת. הפלוגה המסייעת היא התקדמה מערבה יותר מאיתנו, כמו שפיש מתאר, לכפר שנקרא את צ'יטל קיצר. הם התמקמו באיזשהו בית, והמחלקת גיל שלהם, אני לא זוכר, זה היה 5. גם פה יותר. נפרסו על איזושהי מרפסת, מסתבר פלוגת טנקים שבכלל נמצאת 2 קילומטר דרומה מאיתנו, זיהתה אותם, והם ניהלו איזשהו זיהוי, או ניסיון לזהות אותם מול החטיבה. לא ידעו לזהות אם הם כן אויב או לא אויב, משהו שלקח בערך בין 45 דקות לשעה לפני שהם בכלל ירו. בסופו של דבר, אחרי שהם עשו תאומים עם החטיבה, הגיעו למסקנה של חיילי אויב. הזיהוי שלהם היה ככה בגלל שהחבר'ה כנראה מהמסייעת הלכו שם עם חצי בית ולא נראו כמו חיילי צה"ל, ואז קרה בעצם הגדוד של הגדוד, ושם נהרג עוד חייל. ואנחנו, כל פלוגה א' יושבת על השלוחות האלה שלה ורק שומעת את הדבר הזה בקשר, ורואים פתאום את המטוס F-16 ואת מסוק בלקהוק שנכנס ומחלץ את הנפגעים מהפלוגה המסייעת, ואנחנו כאילו לא קשורים לאירוע, כאילו נמצאים איפשהו על הסלעים שלנו ולא קשורים לאירוע. במקביל, אני כמפקד עוד יודע שגם קרה עוד את כל האירוע הזה עם המפקדה יום לפני כן, והחיילים לא באמת מודעים לכל האירוע הזה. זה מצב שהוא מאוד
מאוד סוריאליסטי. מה אפשר להגיד ככה? אתה נמצא בסיטואציה שהיא כביכול במלחמה, אתה לא נמצא בלחימה פיזית, אתה יודע שהפלוגת מפקדה נפגעה מאוד קשה, אתה רואה שהפלוגה המסייעת גם נפגעת עכשיו מאוד קשה, אתה יושב וכביכול לא עושה שום דבר, מתייבש. וככה העברנו את היום הזה. בסוף היום, כשכבר ירד עוד פעם החושך, אז החליטו לקפל את כל הגדוד, גם אחרי הראש קרה במסייעת, ולהעלות את כל הגדוד בחזרה לכיוון כפר שנקרא טייבה. ובאמת בשלב הזה התחלנו לגרד את כולם בשיירי כוחותיהם, מהסלעים שלהם, עלינו לכיוון, פחות או יותר במסלול שבו הגענו, עלינו למעין מגנן, זה הפלוגות טנקים וכל מיני דינאים שנכנסו, היו מגיעים לאיזושהי נקודה, עושים לעצמם איזושהי חטא חפירה כזאת, ממקדים את עצמם בפנים, עליהם ירו את הטילים מה שעבר מעלינו. באותו יום עוד לא נפגע ניה. עלינו למגנן הזה, שם אחד הזיכרונות הכי חזקים שלי זה שהיה הרופא הגדודי, משה אלרון, שהוא אחד לדעתי נוירוכירורג, אחד הבכירים בארץ, הכין לכולנו מעין בקבוקי שתייה כאלה שמלאים במיץ לימונים סחוט עם סוכר. את הלימונים הוא כתב מאיזה עץ. באנדים. וזה מה שיחזיר אותנו לחיים. אשכרה זה מה שיחזיר אותנו לחיים. אחרי התרגיל... לא חושב שהוא ישב איתנו, הוא היה במסייעת. ואז בעצם, אחרי שאספנו קצת את עצמנו וארגנו מחדש את הפלוגה, התחלנו לעלות בחזרה עם כל הגדוד לכיוון כפר הטייבה, לשהייה כבר יותר ארוכה. כן. יש לי שאלה, שאתם באים במהלך כל לפני הסתערות, כתובים ועניינים, יש איזה מכת אש, טנקים, ארטילריה? כשיש טנקים, ארטילריה אין, באחד הכלבים ברבת הלטין, תקראו טיפה על צוות פניה ריין, זה צמד טנקים שהוא בנה באופן מאולתר ובא לסייע לנו בכמה זה. כשיש טנקים, יורדים איתם לתדר, נותנים גבולות גזרה, באים לסייע, כשאין, זה כמעט כאילו לכל דבר. לא ראינו אותו. חוץ מהחילוץ שהיה, ותכף אני אדבר על כפר יוחמור שממנו הרגו את צוות פניה, חיל האוויר מתעסק בלצוד את המשגרי קטיושות שיורים על העורף, ולא מתעסק... לא עבר בהם טיל, לא עבר בהם כדור, אפשר להגיד את זה. בסוף, בהרבה מאוד מקומות שבהם הגענו והיינו בטוחים שאנחנו הראשונים, ראינו שצה"ל היה שם, וזה כאילו היה נורא מוזר לנו, אבל תכף אני אקבל את הדברים, אני רק רוצה לסיים. תספר להם קצת מה זה שמורת טבע. תכף, אני אגע בזה כשנדבר על טייבה. אני יכול לסיים את הדברים? ביום התאפשות קורים שני דברים. אני כמ"פ, אני אגיד את זה מלמטה. בסוף, החיילים שהם משועממים והם לא מבינים למה הם שם, גם אם זה במבצע באיראן כדי להרוג את המהנדס של הכור הגרעיני, אם לחיילים שמם ולא מבינים למה הם שם, הם מתחילים לאבד את זה. ואני לא אומר את זה כתלונה, גם אצלי זה קורה בעבודה. איפשהו באמצע היום אני מבין שהפלוגה לא איתי. האירוע במסייעת הוא לא מקרין טוב, אתה שומע בקשר שמישהו נהרג באש מבצעים. וכשיצאנו ללחימה, כדי לתת טיפול רפואי יותר טוב, לכל פלוגה הוצמד מטפל בכיר, חובש או פרמדיק, ושני אנשי פינוי, שהם לוחמים, שהלכו למחלקת פינוי בגדוד, הם לא הלוחמים הכי טובים בגדוד, אבל הם יודעים לפנות לוחם, לתת לו עזרה ראשונה. יש לנו אחד הלוחמים כזה מוצמד למחלקה שלו. אחרי שאנחנו רואים את הטילי, את הקורנטים עוברים מעלינו מיוחמור, שעה אחר כך אני נמצא מחלקה אחת, אני רואה בשלוחה של מחלקה 3 קם בחור, אותו חייל פינוי, מוריד מעצמו את האפוד, זורק את הנשק ומתחיל ללכת לכיוון טייבה. המ"מ עולה מולי בקשר ואומר, פישמן תקשיב, הבחור של הפינוי איבד את זה, הוא אומר שהוא חוזר הביתה. עכשיו תכלס, אם הוא הולך טיפה ימינה מאיפה שהוא התחיל ללכת, תוך שעה וחצי הוא בבית. זה מסלול שעשיתי מלא ב-98-97. אמצע היום, באמצע המלחמה פחות, ואני אומר למ"מ, תפסו אותו, ואם אתם צריכים לקשור אותו
לעזוק אותו. תעשו את זה עד שירד החושך ואז אנחנו נפנה אותו. אבל זה דוגמה כאילו, אני רוצה להגיד כמה בקלות, כדי לא בקלות, על דוגמה על איך חיילים כאילו מאבדים את זה. יש יום שהוא לכאורה יום לחימה, אין שום סכנה, באמת, אין כלום, אף אחד לא ירה עלינו. הטילים עברו מעלינו בכלל, אין כלום, אבל המצב של חוסר ודאות, של חוסר מס, בסוף חוסר מים, חוסר אוכל, חום אימים וכולי, הוא כזה שמערער לאנשים את הדברים הכי בסיסיים. והסיפור של חייל שהוא לא איזה ג'ובניק, הוא לוחם צנחנים לכל דבר. מוריד את האפוד, זורק את הנשק, אומר, אני הולך הביתה ברגע. האירוע מסתיים, אנחנו תופסים אותו, אנחנו מתחילים להתקפל, שחורי הכלב כל הזמן איתנו, הוא איתי בעמדה, נותנים לו טיפה מים, הוא נשנש קבנוס, הוא נורא חמוד, אני אומר בוא נאשכרה, אם הוא חוזר איתי הביתה, אין, זה סיפור, לא לנכדים, לנכדים של הנכדים של הכלב שלנו מלבנון. אנחנו מבין שהוא לא חזר איתי. כן, זה פרק 2 לסדרה. אנחנו מתחילים לעלות לטייבה, כבר יורד חושך, יש שם איזה גדוד, כל הגדודים של החטיבה מתנגזים לאיזה צורת, בנס אף אחד לא יורה אחד על השני. ועל הציר שוכבת גופה של מחבל. בגדול זה חצי, כאילו באמת, לא, תודה רבה, לא נשאר ממנו כלום, רואים חלק מהשלט וזה. ושחורי הכלב רואה את הגופה הזאת, והוא מתחיל לפרק אותה, כאילו שהוא לא אכל 10 ימים, שזה כנראה באמת מה שקורה. אני לא מצליח לשכנע אותו להמשיך איתנו בטייבה, הקבנוס שלנו כנראה הרבה פחות אטרקטיבי מאחמד שאותו הוא כרגע מפרק, וככה לא הבאתי את שחורי הביתה. אז יש מצב שעדיין מסתובב שם, אני לא יודע, אבל הוא לא המשיך איתנו, אני רוצה להגיד מסיבות מוצדקות, כן, אבל כן, משיקולי קשור. אנחנו מגיעים באותו לילה לכפר טייבה, זה כפר גדול, לידו היה פעם מוצב צה"לי שאני הייתי מפקד שלו איזו תקופה. אנחנו משתלשים שם על 3 בתים. הגענו גם למוצב. כן, זה תכף נדבר על זה. אתה תמיד תופס את הבתים היותר שולטים. אחרי אירוע דבל אנחנו מבינים שצריך לתפוס את הבית השני. הכי שולט, כי אם אתה תופס את הבית הכי שולט בכפר אירוע לבתים. ואז יש בדיחה בפלוגה שמישהו בונה, זה מישהו יוצא מהמלחמה ובונה בית, אף פעם אל תבנה בית שיש ממנו את התצפית הכי טובה, כי אם תהיה מלחמה, פלוגה תיכנס לשם, תחרבן לך איפה שאתה רוצה ויצרו לך גרפיטי על הקיר. ולמעשה טייבה זה התחנה האחרונה שלנו בלחימה, אנחנו נמצאים בה 4 או 5 ימים, מנהלים שם כל מיני לחימה, תכף אני אספר על סיפורים משעשעים שקוראו לנו בכפר טייבה. בזמן הזה, העורף הלוגיסטי, תגידו אם אני מדבר שטויות, מזיזים אתכם עד פארק הירדן, שפארק הירדן זה החלק הצפוני של הכנרת. כן, זה שם, נכון, זה שם. אנחנו את הלילה הראשון, את אותו לילה של השישי לאוגוסט, חופי רוסי. הורידו אותנו לחוף רוסי, זה ממש חוף רוסי. שם עוד היו לנו שיחות במהלך הלילה. אנחנו התארגנו להכניס, ואנחנו באותו לילה הכנסנו אספקה, שאנחנו כל יום, למחרת בבוקר הם יצאו ללוויות. חלק מאוד גדול מהמפקדה קיבלו ארגזים של מדי א', כאלה חדשים כאלה בתוך ארגזים צבאיים. צחקתי ואמרתי, לזה כן יש להם, בזה אנחנו מסודרים. אז הגיעו מדי, אני לא יודע. אז הגיעו מדי א', והיו כאלה שהיו לא מעט שיצאו ללוויות בארץ, ואנחנו התחלנו לארגן את כל מי שנשאר מהגדוד וכל המשאיות וכל הציוד, העמסנו את כל הציוד ויצאנו מחוף פורסי. אמרו לנו לעבור לפארק הירדן, עשינו דילוג לפארק הירדן, הקמנו שם, בנינו איזשהו חטא מאוד גדול של שולחנות, והתחלנו לחפש אספקה לשלוח. אם אני זוכר אותו, דיברתי עם פישמן בפעם הראשונה, זה היה ביום שלישי בבוקר, אחרי שהבנו, אני הבנתי ממכם שלא קיבלתם אספקה, למרות שאנחנו כל יום מכניסים שקים מעט קצין אספקה, איך קוראים לזה? זה שהיה קצין אחראי על זה, בחור, כסף זה בחור, שהוא היה אחראי על השיירות של הנמרים שמה.
ולאכזריות, והבנתי גם מפישמן שתשמע, אנחנו כולם בבית יודעים שאנחנו צריכים לצאת תוך יומיים שלושה, שבו, תעשו טלפונים, קחו את הדף קשר, תעשו טלפונים לכל המשפחות בעורף, ורק תגידו להם שהכל בסדר. וזו הייתה התרגולת, אני כל בוקר הייתי לוקח את הוורד הרים, עולה עם האוטו לאיזשהו מקום גבוה שיש קליטה, מדבר עם פישמן, אני זוכר את המשפט, לחם ומים. עכשיו אני אומר לו, מים אספקה אתם מקבלים וזה, אז הוא לוחש לי לחם ומים, ואני משתגע, כי אנחנו, לא שהייתה כל כך הרבה אספקה, אבל רק לחם ומים. אנחנו דוחפים מזה ולא מגיע שום דבר, והוא לוחש לי לחם ומים, זה היה נורא מתסכל. אני עוצר אותך לשנייה. בשלב מסוים הצבא, לא הבנתם, והתיאורים, הצבא הגדול לא מצליח להבין את האירוע. וההנחיה היא, זה שהכלים היחידים שנכנסים ללבנון הם טנקים ואכזריות. זה מה שהיה, שלכאורה היה נגמשים, שזה היה 99.999 מהסד"כ הרכוב של צה"ל, שאותו טנקים, אסור להם להיכנס. בסדר? עכשיו, אכזריות, באותה תקופה יש רק לגולני, נהגי אכזריות יש רק לגולני, לדעתי אפילו לא היה במילואים. כלומר, בסוף, אנשים כמו קלר ועופר ואבישי וזה, דוחפים מלא קילבגים שיש בהם, וואו, חבל על הזמן, שום דבר מזה לא עולה על אף אכזרי, כי אין אישור להיכנס. וכשיש אישור להיכנס, אנחנו לא הגדוד היחיד שבפנים. והנתק הזה, הוא לא מתחבר עד ליום השישי או השביעי, שבסוף אתם, פיזית, נכנסים פנימה. אחרי שהבנו את זה שאנחנו, זה לא מגיע, אז היינו מגיעים עם כל הציוד, היינו מכינים, עומדים בחד של שולחנות, מי שהיה מחזיק קיטבק, והיו לנו ערימות של כל מיני, רק דברים ששנוררנו, כי לא קיבלנו זה, אני הייתי יוצא בבוקר לכל מיני חדנס וכאלה, לכל מיני מינימרקטים, קונה פסטות, והם רצו כל מיני, כי אי אפשר גם לשלוח דברים רטובים, כי הכל בתוך הקיטבקים, אז אמרנו אורז, פסטות וכאלה נשלח. טונות, מגבונים, עשינו כמה טלפונים לכל מיני אנשים שאנחנו מכירים, כל אחד בתחום שלו, והתחלנו לשנורר באמת, הגיעו מסעיות של מגבונים של אגיס, והגיעו באמת מלא דברים, אנשים היו עוברים, אנשים עצמאים היו מגיעים עם האוטו, באמצע עוצרים בשביל, הוא פותח את הבגאז', מוציא שקי יוטה של פירות יבשים ושל פיצוחים, שקים ענקיים, מוציא את השק, שם חבילות של עיתונים, אנרג'י בר, ויאללה להתראות ונוסע, ואנחנו היינו עושים את כל אני עשיתי טלפון... מה תעשו עם עיתונים? ליצרן של עיתונים? הקופסאות של שטראוס. גדי בן כל מה טבק. שהם עושים. ונסעתי סטריטאבה. טבק זה הגיע עם ענבים. מהשדה. ליד קיסריה עם הנונון, מהגבול עד קיסריה נסעתי עם הנונון להביא קופסאות של גלידה, כדי שאפשר היה להכניס לתוך קופסאות של גלידה. קופסאות פלסטיק ריקות. כן, הקופסאות של הגלידה, לא קופסאות גלידה. כדי שאפשר להכניס עגבניות, מלפפונים, דברים... שלא ימעכו דברים, נכון. כל יוזמה אישית של החבר'ה, הצבא הגדול הרמתי לא יודע. טלפון לדובר של מכבי נתניה, השגתי ממנו 5,000 שקל תרומה, הרמתי טלפון ליבואן של קורני, הצלחתי לשכנע אותו למכור לי בחצי שקל חטיף, נסעתי עם הנונון גם כן עד אזור אור יהודה כדי לקנות 10,000 קורני, שאפשר היה להכניס לתוך הקיטבקים, להכניס לתוך האפוד וללכת קורני. כל היום אתה חושב מה אני יכול לעשות, איך אני יכול לעשות, מי אני אעזר, וטלפונים. זה קל להגיד למקצועות של גידה, איך תדע מי מייצר אותם בכלל בארץ. זה טלפונים, נלך לצלצל לאשתי, תגיד לי מה הטלפון של היבואן של קורני על הקורני, לצלצל, זה לא אני, זה פוקציק, זה לא פוקציק, זה הוא. כל היום היינו עסוקים ואיך אנחנו דואגים להם להביא להם דברים פנימה. זה היה התעסקות אין סוף. בסוף, בראייה שלנו, יש לנו מאחורה את קלר וחבורתו, והם עושים שני דברים. יש להם משרד שהוא מקבל מיילים וטלפונים מהמשפחות. היו אנשים ששלחו מיילים, הדפסתם לנו, והכנסתם פנימה. זאת הייתה הרמה. גם היו אנשים, שיש את זה באחד הסרטים, שמתקשרת בת זוג או אימא, חושב שאתה עונה לה, והיא אומרת, לא, אני מדברת רק עם קלר. אם קלר יגיד לי שהוא בסדר, אני אאמין לו. אוסקר. כן, כזה. וזה כאילו, זאת התקשורת. כאילו, בסוף הם מרכזים. אני אתאר לכם משרד.
2006. משרד. קודם כל ישבנו אצלי באוטו, כי אז עוד היה את הטלפונים הקבועים באוטו, כי היינו בפארק הירדן ואין איפה להטעין טלפונים, אז ישבנו מהטלפון וכל בוקר היינו מוציאים שיחות לכולם בשביל להגיד עכשיו בצד השני, נכון שעוד לא היה וואטסאפ וכאלה, אבל עדיין יש טלפונים, ובצד השני, כאילו הם לא מבינים, ההורים או הבני זוג לא מבינים למה הילד שלהם לא זמין, וכאילו הם אומרים לנו תגיד לו שידליק את הטלפון, אנחנו רוצים שם. עכשיו לא מסביר לו, הם נמצאים בתוך לבנון, אין טלפונים, הטלפונים אצלי באוטו. לקחנו מצבר של, פתחנו ריוס אחד, הרמנו את המכסה של המצבר. עופר איש המחשבי, קודם עשינו טלפונים, עופר הקים כתובת ג'ימייל. נתנו להורים את הכתובת של הג'ימייל. אז היה צריך לדעת. אני עד היום לא מבין בזה. חבורת האקרים בפארק הירדן, כן. חיברנו למצבר של הריו את המחשב עם מדפסת, ומשפחות היו שולחות את הכתובת של הג'ימייל. משם אילון מאסק קיבל את הרעיון של סטארלינק באוקראינה, יפה, עכשיו... אבל לא היה תקשורת, בטלפונים הישנים של נכון, והתחלנו להדפיס עכשיו. חלק מהמכתבים כתוב למי זה מופנה. מתוק שלי. אבל חלק מהמכתבים אתה קורא מתוק שלי. עכשיו אתה לא יודע למי זה, אבל כאילו הכנסנו את הכל לתוך מעטפות ביחד עם כל היו הרבה פרדות. ריכזנו את זה לפי מחלקות ודחפנו את זה בתוך הקיטבקים ולא משנה כמה הדפסנו, היה עדיין 150 מיילים באינבוקס. במדפיס. סבבה, בשלב הזה אנחנו בכפר טייבה, אנחנו מקימים ממש 3 בתים מסודרים, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים להתחיל להוציא פעילויות של סריקה אחרי אמל"ח, איתורים, כל דבר אחר. זה מאוד מזכיר קצת כמו פעילות בט"ש, רק שזה רחוק מהגבול במדינה זרה ויורים עליך מדי פעם. ויש מלא קוריוזים. לדוגמה, אנחנו מקבלים כל הזמן במודיעין 2 ידיעות. שיש בית כתום שעליו רוצים לראות טילים. בית חסות. כן. ואנחנו מסתכלים על הבתים של כולם, אומרים, אין בית כתום, איזה זין לחבר'ה האלה שרוצים לראות עליהם טילים. ובאחד האירועים, באירוע שהלכנו לאסוף את הגופה של בני הריין, אני לא אכנס לזה היום, אנחנו הולכים לצד המערבי של הגזרה מאוד רחוק, וכשאנחנו מתחילים לחזור, בנקודת מבט שאף אחד לא הסתכל, אנחנו רואים קיר של מחלקה של בית 2 שהוא כולו כתוב. באותו לילה המחלקה מדלגת לבית אחר. סיפור שני זה שאנחנו שומעים בצורה מאוד מאוד חזקה הד של מרגמה. ברמה שאתה בטוח שהמרגמה היא כאילו מעבר לכפל קרקע קילומטר ממך. והקמן, אני לא יודע מי זה הקמן היה, אבל אם אני אמצא אותו, או שאני אנקוט על לימוד קלה, באיזשהו שלב הוא אומר, כן, זה מרגמה 120 של החיזבאללה שיורה עלינו. עכשיו, לא יורים עלינו מרגמות יותר מדי, אבל אני קונה את הסיפור הזה בכיף, מי לא רוצה לעשות מרגמת 120? ואתה הולך לשלוחה שממנה אתה שומע את המרגמה, ומה קורה? אתה שומע את המרגמה מהשלוחה הבאה. ואנחנו מבלים 3 ימים, 3 משימות יהודיות שיוצאים, 2 בפיקוד מ"פ, 1 בפיקוד סמך, שהולכים לצות למרגמה. זה מגיע למצב שהוא נותן לנו נ"צ, 12 ספרות, זאת המרגמה, אני מעלה את זה, אני אומר, בוא'נה, זה 1.5 קילומטר מאחורינו, פחד מוות. אנחנו מתחילים ללכת לאזור הזה, אחת החוליות שהולכת עולה על דופן מוצב טייבה הרוס, בצורה מאוד לא חיילית, אומרים לנו בקשר, רואים אתכם? הם יורים עליהם 2 טילים, לא פוגעים, זה פוגע לאט, ואנחנו ממשיכים... כן, אנחנו ממשיכים למשימה. למה אני מספר לכם את זה? כי באחד השיחות עם הקשר שלי, דופר, הוא אומר לי, זה הרבה שנים אחר כך, הוא אומר, פישמן, זה היה נורא מוזר, הלכנו לצוד מרגמה, ירו עלינו 2 טילים והמשכנו למשימה. וזה היה נשמע לי הערה נורא מוזרה, כי כאילו... מה זה עופר? איפה? אמרתי עופר, זה הבן זוג של מיכה, סליחה. זה היה נשמע לי נורא מוזר הערה של מיכה, של כאילו, בסדר, ברור שבדרך למשימה יכול שיורים עלינו, אין שום סיבה לא להמשיך. כי באחד הסרטים של המלחמה יש
סרט על גדוד של נחל שהם הולכים לאיזה משימה, פותחים עליהם באש מאיזה בית, יש להם איזה פצוע והם חוזרים לארץ כי יש להם פצוע בדרך למשימה. לא חשוב, יורים לנו טילים, אנחנו הולכים, אנחנו מזהים את הנ"צ בתור מין ריבוע כזה מתוחם עם גדר שבאמצע יש זרמה כזאת וברזנט. אני אומר בואנה, זה בטוח איזה ברזנט שמישהו מושך אותו וזה, תופסים עמדות, חיילים זוכרים, מושכים את הברזנט ויש שם ערימת עפר. לא מרגמה, לא בטיח ולא שום דבר, והסיפור של המרגמה ממשיך לרדוף אותנו כמה ימים אחר כך. מישהו רוצה לנחש מה זה המרגמה הזאת? המרגמה היא מרגמה 120 של הגצ"ר, אני מגיע לגצ"ר אחרי כמה שנים אחר כך, שיושבת במסגרמה ומסייעת לנו, באחד השלבים אני אשכרה מתווך, בסדר? אבל בגלל המבנה העבדיות והעד, אנחנו בטוחים שזה המרגמה שיורה עלינו, ואיכשהו הקמן מחבר את זה וכל הסיפור הזה. זה מגיע למצב שאנחנו מוצאים משימה של מחלקה 3 באזור שנמצא בין מוצב טייבה לאום משאבות, זה ואדי כזה שיורד בכיוון דרך הליטני, שיש שם בולדרים מאוד מאוד גבוהים, סלעים בגובה של 2-2.5 מטר, ממש כמו יער כזה של סלעים, שמה שעושים החיילים, בגלל הידיעת מודיעין הזאת, הם דופקים על הבולדרים ביד, כי הסיפור שמסתובב זה שאחד הבולדרים הוא סמלה, זה פיברגלס, שזזה הצידה, יוצאת מרגמה ויורד. אז כאילו יש מחלקה שהולכת ודופקת על הבולדרים בידיים, כי הם בטוחים שאחד הבולדרים הוא פשוט לא. יש לנו עוד קוריוזים? כן, יאללה. אז יאללה, קוריוזים, בואו נלך. אנחנו מגיעים לבתים, אין מים, אין חשמל. צריך לעשות פיקניק, אבל אי אפשר להוריד את המים באסלה, וזה מריח. אז השלט בשירותים זה נא להשתין בכיור ולא באסלה. בכיור זה יורד ונעלם, ובאסלה זה מצליח כולל לפני. זה אחד. 2, הלכנו איזה ערב, אמרו לנו לחלץ פצועים. והגיע נחמדון, מה זה? אכזרית הגיעה, ואז באים, פותחים אחורה, אומרים, יש פה מלא בקבוקי מים. אומרים, בואו נפנה נעלה. אני נכנס פנימה, מתחיל למסור. בקשר אומרים, יורים עליכם טיל. סוגרים את זה, זה לא נחמדון שלנו. האכזרית שלנו. אני נשארתי בפנים, והנגמ"ש נוסע. אני הנשק בלי הפלוגה. זוכר במלוק. ואני בלי הפלוגה. מה אני אעשה עכשיו? אני לא מכיר אותם, זה לא מהגבול. זה חבר'ה של, לא יודע מה. בקיצור, במקרה זכרתי את הקשר, אין טלפון. סובבתי, אמרתי לפישמן, אל תדאגו, אני בסדר, וחזרתי אחרי איזה שעתיים. זהו, לי... קוריוזי? הסיפור של החפ"קים שקיקת נגע בו לפני זה, מקבל משקל מאוד גבוה בטייבה. אנחנו אחרי יום התייבשות, יש לנו אנשים שאנחנו מדברים חמישתנו, אני, יוני, קיקת ועוד 2 אנשים, שאנחנו יודעים שזה אנשים מתנדבים. מדי פעם מגיעה שיירה, כלומר, יש אנשים שמבקשים לצאת החוצה. יש אנשים שאומרים, תקדים אותי הציל, אתה ממם, פישמן, או סירוב כלשהו, או תקשיב, אני צריך לצאת. אוטומי קצת. כן, תכף נדבר גם על זה. ואנחנו מבינים שזה טפטוף שאם לא נעצור אותו, זה יהיה שיטפון. ואלון ועוד כמה אנשים מקבלים שמות שהם הפרויקטים שלהם. הוא עכשיו צמוד לבן אדם X, והוא צריך לוודא, אנחנו עשינו אפילו התערבות בכסף אחד מהם, שהוא ממשיך איתנו עד הסוף. הוא לא יוצא החוצה, לא נשבר, לא קשה לו, וזה מגיע מרמה של שיחות סתמיות שצריך לוודא שלא משעמם לו, ועד לבאמת כאילו שיחות של מה מפריע לך, פילקו אותך מספיק שהיית ילד, כאילו, באמת, כאילו... המון מגע פיזי, המון מגע פיזי. זה נשמע רע היום. לא, זה בעידן של מיטו עכשיו, זה לא... בסדר, המון היינו פשוט עסוקים בלחבק אחד את השני. העוצמה של הדבר הזה היא מאוד גדולה. אז זה דבר אחד. דבר שני, זה שבאמת האתגר שלי ושל יוני זה לייצר איזושהי שגרת פעילות. אנחנו לא רוצים להגיע ליום התייבשות למרות שאתה במבנה ואתה מרגיש מוכן. אתה לא רוצה להיות במצב שחיילים לא מבינים מה קורה. ואחד הדוגמאות הכי טובות
ממלכת אי הוודאות של צה"ל זה שנכנסת איזושהי שיירה בלילה עם עיתונים. אני בשלב הזה הולך למג"ד לקבל פקודות, זה יום לפני הפסקת אש. המג"ד אומר לי, תקשיב, זהו, זה פה, אנחנו צריכים לוודא שהלילה לא חוטפים אותנו לפני הפסקת אש, ולמחרת אנחנו מתקפלים, זה הצליח לנו להתחיל לתכנן. אני חוזר לפלוגה, ולפנות בוקר, הדבר הראשון שאני רואה זה חיילים שיושבים עם עיתון, אני חושב שזה היה ידיעות, שהכותרת בעיתון, זה כותר, יש את זה באיזה פריים בסרט, צה"ל החליט לכבוש את כל דרום לבנון. ואני אומר לעצמי, רגע, נמרוד הרגע אמר לי שצריך לתכנן את הציר הביתה, אבל כתוב בעיתון שיש לכולם שצה"ל החליט לכבוש את כל דרום, מה קורה? כאילו, זה ברמה שאתה אומר, אוקיי, אני מאמין כרגע לעיתון או לפקודה שאמרתי, למג"ד בטח ברמת החייל, תחשבו איזה, כאילו, כן הביתה או שממשיכים עוד לליטני עד שנעצור. אנחנו מסיימים את כל הסיפור בטייבה עם לא מעט אמל"ח שמצאנו, כל מיני דברים. בסוף הגדוד מאתר את הנקודת שיגור בכפר יוחמור שממנו ירו את הטילים שהרגו בסופו של דבר את הטנק של פגיה. חיל אוויר מפגיז את הנקודה. אנחנו רואים מטוס שמטיל פצצה, היא פוגעת, ירי חוזר משם אחרי כעבור 3 או 4 שעות, ומי שמצליח להשמיד את החוליה הזאת זה מסייעת שלנו עם ירי של טיל בדיוק לבית שממנו יורים. לנו יוצא אירוע שהטנק של פגיה שנפגע הוא נאטם במהלך הפגיעה שלו. הוא נגרר לארץ בלילה בלי שידעו, ההנחה הייתה שכל מי שנהרג הוא נמצא בתוך הטנק. כשהטנק מגיע לארץ ופותחים אותו בסדנה בגיבור, מגלים שבניה, המ"פ שהיה בצריח, לא בטנק. כלומר, הגופה שלו נמצאת בשטח. זה יום של הפסקת אש, וזה אומר שאף אחד לא מונע מחיזבאללה לרוץ לגופה ולקח אותה. אנחנו אוספים את מחלקה אחת, רצים בטיל. וואי, זה היה יום שבאמת, לא הגעתי ככה אפילו באימון בצאלים. באמצעות תצפית של הסיירת של הגצר, כמה שנים אחר כך אני מתפקד עליה, אנחנו מאתרים את הגופה, שמים אותה על האלונקה ומלווים אותו לשיירת טנקים שבדיוק מתפנה מקו המגע, מאזור רנדורי איפה שהיו את כל הקרבות. דויטש אני חושב, החובש של אחד, דויטש. זה נראה כמו מין, זה הלוויה כזאת רגעית, הוא עושה איזה תפילה, אנחנו הולכים עם האלונקה, עם הגופה שלו, אנחנו פוגשים את הטנקים של 401, מדבר איתי הסמח"ט, אנחנו מעבירים את הגופה למזרון האחורי. כשאנחנו מתחילים לחזור, הסמח"ט מדבר איתי בקשר והוא אומר לי, תגיד, אתה יכול לחפש בעיכול משהו, ואני מבין שהוא כאילו רוצה שאני אחפש קסדה, אבל הוא לא לגמרי מסביר לי מה צריך לחפש, ובקונטקסט אני מבין שהיה להם בעיכול שריונר שחטף טיל בראש, ולא מוצאים את הראש. אז אנחנו מבלים עוד איזה שעה שם באזור כדי לחפש. אני לא מספר את כל הגור הממש מדהים. אנחנו מבלים עוד שעה לחפש ראש, לא מוצאים לא ראש, לא קסדה, חוזרים לכפר, ובסופו של דבר, לילה למחרת אני חושב, אנחנו מתקפלים לארץ. כל הקיפול לארץ, אתם מכירים כולכם, תרגיל אחרון באימון, יום אחרון בתעסוקה, זה היום שיאללה, כולם רצים הביתה, שום דבר לא יכול לקרות, אנחנו מבינים שזה השלב הכי מסוכן, מרמה של פלטת כדור. ודוצים והכל, אנחנו מנסים לארגן את התנועה, חוזרים לארץ פחות או יותר דרך אותו ציר שנכנסנו לדעתי, וממש בגדר כבר מחכים לנו אוטובוסים. הייתה שם איזו שמחה כזאת שהייתה כאילו חצי על סמים, כאילו משהו שנורא נורא קשה לתאר. עכשיו זה היה בגלל שאני נולדתי באיזו מדינה רחוקה, לי לא הייתה את השמחה הזאת, הייתה לי תחושת הקלה, אבל החיילים שם, כאילו יש תמונות, הם היו באמת, כאילו, באקסטאזה, אני לא עושה סמים קשים, אבל כאילו ניצחנו מלחמת 6-2. כן, זה היה כאילו פסיכי לגמרי. אנחנו אוספים את כולם, אני ויוני מוודאים שאשכרה כולם יצאו, וכאילו בסוף אתה דואג לכל הדברים הקטנים, ואנחנו נוסעים
קלאב הוטל טבריה, כמו בפרסומות של פעם בערוץ אחד, פעם היה רק ערוץ אחד, ושם פוגש אותנו קלר, נכון? באמצע הלילה. כן, אנחנו מגיעים באמצע הלילה, וזה מפגש מוזר כזה, כי נפגשנו לפחות עוד פעם אחת במלחמה, אבל פה יש איזו תחושה כזאת. קודם כל אנחנו נכנסנו עם הריוסים באותו צהריים שאתם יצאתם בלילה בשביל לקחת את כל הציוד שאתם לא... העמסנו את כל הציוד בשביל שיהיה לכם יותר קל ללכת, ואז היה הפעם ראשונה שנפגשנו בתוך הבית. נכון, בטייבה, נכון. אחרי האירוע עם כן, ואנחנו פוגשים את קלר וזה כאילו... קשה לתאר את המפגש הזה, זה כאילו מצד אחד הקלה, מצד שני כאילו שם איזו התפרקות כאילו מורפת לגמרי. וזה בגדול, כאילו זה חותם את האקט המלחמתי שלה. יש עוד כל מיני קוריוזים, כאילו מטייבה נגיד, באחד השיירות שהגיע נכנסו דברים, נגיד היה דאודורנט. כאילו, באמת, דאודורנט, ואני קולט את יוני, זה היה דאודורנט של נשים בכלל. אני קולט את יוני מסתובב עם הדאודורנט כאילו ומסניף אותו כזה מדי פעם, כי כאילו יש לזה ריח ממש טוב, זה כל מיני כאילו מצבים כאלה הזויים שאתה... קלאב הוטל טבריה, אנחנו מגיעים לקלר, קלר פוגש אותנו, נראה לי מתפרק לגמרי, ואתה לא לגמרי מצליח להבין. זה מין תחושת אופוריה מוחלטת, כי אתה כבר בארץ, רחוק מאוד מהגבול. אנשים כבר ידעו על האירוע של כפר גלעדי, אז כבר מתחילים להבין את מי הם מכירים שנהרג וכו'. ומשם אנחנו יוצאים ליומיים בסניר לדעתי. לא, יצאנו הביתה. אתם אולי יצאתם הביתה. יכול להיות, סבבה. יוצאים הביתה, חוזרים למין... כן, אתה יודע, הפקת לקחים בבית ספר שדה בסניר, בא לדבר איתנו מפקד האוגדה, שבגדול הוא מסולק משם עם קריאות גבול. הוא מתחיל שיחה, אחד המשפטים שהוא אומר, שאפילו המג"ד שלנו אומר לו, גיא, זה הזמן לך, הוא אומר, נכון, אז לא היו אמצעים, אבל אתם יודעים, אולי לא חייבים את כל האמצעים הסקסיים האלה של חד עיני ואמרל על הנשק. וזה כאילו, זה חיילים כאילו עוד אמרו לו כל מיני משפטים, לפני זה השלב כאילו שאפילו המ"פים והמג"ד אומרים לו, חביבי, זה האות שלך ללכת. הוא היחידי שלא הודח מכל ה... הוא סיים את הקריירה שלו שנה אחר כך, זה בסדר. אנחנו מתחילים כל מיני סדנאות עם חיילים, מדברים וכו', במקביל יש קצינים ממזי, היום קוראים לזה נראה לי כבר לא מזי, שמדברים עם המ"פים ושואלים כאילו לחימה, לקחים עיקריים, אני זוכר טוב מאוד שאני אומר לאותו בחור, הוא אומר לי, מה היו המשימות העיקריות שלך? אני אומר לו, המשימה העיקרית שלי הייתה שלא נמות מאש כוחותינו. זהו, וזה בערך בין 70 ל-80% ממה שאנחנו רצינו לוודא שיקרה. יש לנו עוד איזה יום כזה בהמשך, בחיפה, ואחד התהליכים שאנחנו מתחילים לעשות בפלוגה הוא להבין מי החיילים שנפגעו לנו לא בגוף. ויש לא מעט כאלה, יש לנו 2 חיילים ב-48 שעות הראשונות ללחימה שהם עוזבים את הפלוגה. אני לא רוצה לקרוא לזה סירוב פקודה, אבל אחד החיילים שהוא היה בן מסלול שלי מהסדיר, הוא מגיע איתנו עד לגדר ואומר לנו בהצלחה, לא חוצה איתו את הגבול. בן אדם שני שמגיע לימ"ח מאוד טעון מהאירועים על רקע, לא חשוב, רקע כלשהו וכל הלחימה, הוא לא מבין מה הוא עושה שם, כשאמרו ככה ואמרו ככה, אנחנו ביום השני אומרים לו תפדל, אליו מצטרף עוד בחור אחרי יום. ויש לנו חיילים, אחד ממחלקה 3 שנעצר 20 סנטימטר לפני שהוא דורך על מוקש נ"א שלנו. חלק מהדברים האלה זה שלי, כי זו משימה שאני שילחתי אותו בסד"ם שלא היה ממופה, אני הכרתי אותו מהסדיר. הצלף מהאירוע של החוליה.
תלמיד כמה הוא גם בשלב מסוים הוא לא ממשיך, ואנחנו מגיעים ל6-7 אנשים שברור לנו שמצד אחד אנחנו חייבים, אני לא רוצה להשתמש במולה לשכנע אותם למצוא טיפול, אנחנו חייבים להעניק להם טיפול כלשהו, בסדר? ומצד שני ברור לנו שזה אנשים שיהיה לנו נורא קשה לקרוא למילואים שוב. ורוב האנשים האלה הם לוחמים מעולים. לפלוגה יש תעסוקה שנה אחר כך. ב-2007 אנחנו עושים תעסוקה ברמת הגולן במוצב 105, אנחנו עושים תעסוקה, גם קוריוז, באותו שבוע שמפציצים את הכור בסוריה. אנחנו לא יודעים על זה, אבל יש המון דברים שקורים שאנחנו בקו, מגיעים חבר'ה ממטכ"ל, יש פה צוות ממגלן, בשלב מסוים סוגרים לי את הגדר ואומרים, אם יש התרעת גדר, אל תוריד לשם בתשתיות, זה בסדר. אנחנו מגלים את זה בדיעבד. והתעסוקה שבאה אחרי המלחמה, אני לא זוכר אותה, ופה אתם תגידו לי, אני לא זוכר אותה כנורא מארגרת מבחינת אנשים, אבל אני כן זוכר שהייתה מאוד לא טריוויאלית בלהביא את החבר'ה. כן. זה היה עוד פעם תקופת חגים. היה מעט מאוד סדק. מעט מאוד סדק. בדיוק, כי אנחנו נכנסנו למלחמה עם בערך 130%. אספרתי לכם את כל החבר'ה שהגיעו מלונדון ומארצות הברית שבכלל לא היו משויכים אלינו, כמו חיילים שלי בסדיר. וסמל 3 זה בחור שכבר נפלט מהמילואים והוא הגיע במקום... היה ים באנשים, היה לנו חייל, איך קראו לבחור מההנדסה שהצטרף אלינו איתו קודם? ימיני. יוסי. כן, שרד איתנו גם את זה. כן, היה חייל שבכלל הגיע מהנדסה, עד היום אין לי מושג איך שלישותית, הוא הגיע לצנחנים, הוא היה במלחמה, וכאילו היה... ככה זה 10 שנים נוסף אותנו עליי. כן, נכון. עם המשקפיים של השחקן פה. כן, ומההייפ הזה של מלא אנשים וחוויות לחימה, אתה דועך מאוד מהר לנפגעי הלם שהצבא, אנחנו והגדוד ב-551 מאירוע דבל, אנחנו מגיעים כמפקדים למדור נפגעים בצה"ל, והמדור אומר, אין לו מושג מה לעשות איתכם. פעם האחרונה שטיפלנו בכל כך הרבה נפגעי הלם היה ביום כיפור. אנחנו לא יודעים איך בכלל להניע את כל הדברים האלה, ולוקח לצבא המון זמן לטפל באנשים שהיו בכפר גלעדי. אני לא מדבר על... יש חדש עכשיו. חרדה, לא, חרדה. איזה נקרא, חרדה. ואנחנו, ואני אומר את זה בתור כישלון קודם כל שלי, אנחנו לא תמיד מצליחים לשכנע את אותם אנשים ללכת ולקבל טיפול. גם כי אומרים שלוקח מלא זמן, גם בגלל כל מיני סטיגמות, וגם כי בסדר זה בקטנה וכו'. וזה רע. בסוף, לפחות בראייה שלי, לא משנה כמה זמן האדם היה תחת פיקודי, אני להוציא אותו החוצה לאזרחות עם גם כלשהו פגיעה נפשית, זה ללא תהליך מסודר שבו הוא משתקם לנצח, אבל יש לו לפחות איזושהי תרופה לטפל בזה, זה לא דברים תקינים, ועד היום יש לנו מספר לא רע של חיילים שאנחנו יודעים שהם לא קיבלו עזרה, הם לא לקחו עזרה בצורה יותר מדי אפקטיבית, אבל אני לרגע לא מאשים אותם, וזה חלק של דבר, כי זה מסוג הדברים שלא רואים ואתה מסתיר, והרבה מאוד פעמים אתה מתנוס זה לבד, אבל זה דברים כאילו שאוכלים אנשים ובסוף הם צפים וכל מיני אירועים עם משפחה, עם ילדים בסופו של דבר קל, לא קל, אבל אפשר למנוע את זה וחבל מאוד שאנחנו לא עשינו. זהו, מה שהייתי רוצה לעשות עכשיו זה לראות אם יש עוד סיפורים קומיים טרגיים או תערוכות ולהשאיר לכם כמה שיותר שאלות. רגע, שנייה, איימן, קלר, עופר? זה דבר אחד אני רוצה להגיד. רק אחד? זה לא כמה כלי לך. דברים. אוקיי. כמה דברים. אחד, אני חושב שאתה היית מנכה החמישי. או השישי. נשמע רע, אבל סבבה. לא שומעים אותך.
אני אומר, לדעתי פישמן היה מ"פ החמישי שלי במילואים. כמו שהוא אמר, הוא היה מ"פ תמיד, מבחינתי תמיד זה המ"פ, וסליחה יוני, למרות שגם יוני היה מ"פ, המ"פ זה פישמן, וכל נושא החפ"קים לא ידעתי עליו, אבל לדעתי המספר המועט של האנשים שלא יכלו לתפקד נובע מזה שליווה איתם על באש ובמים אחרי פישמן. זה היה דבר מדהים, מנהיג בחיים שאין שני לו, ואני חייב להגיד את זה. ולגבי אנשים שנפגעו, אז אני מדבר על מקרים הקשים, אבל לדעתי כולנו השתננו. אני היום לא יכול לראות תוכנית מדברים בה על מישהו שנפגע זה בלי שאני אפתח. אני לפחות פעם בחודש חושב על החבר'ה שאנחנו בכפר ילדים. כשהכנתי את הבר מצווה לבן שלי, אז אני נוסע באוטו, אני חושב על התוכניות של הבר מצווה, ואז אני נזכר משום מקום בקרקש, ואני נעצר בצד כי העיניים מצטרפות, פשוט נשאר איתנו, אני יודע, רובנו נשאר איתנו כל הזמן. בקוריוז, כשהיינו שם, אתה אמרת על הנחלאים שנפגע להם מישהו, אז הם פשוט חזרו לארץ. אחרי כמה שנים הייתה תוכנית בטלוויזיה, ודיברו עם אייבי. הוא סיפר שהייתה מחשבה לגייס פלוגת מפקדה של גדוד שלא גויס כדי להחליף אותנו. אני נעלבתי מהמחשבה שחשבו אז מה עם כל הקצינים של המפקדה הלכו? יש סיבה שלא נעשה את המשימה שלנו ולא נדאג מבוקר עד ערב בתספוקת? איזה מין... כאילו... יש משימה, לא עומדים לה. קיצור, מלחמה, כוכב אחד, אנחנו לא ממליצים. עוד משהו? כן, שאלות. למה הולכים לקלאבוטל? אחרי המלחמה, ולמה הולכים לסניר לדבר הזה? לא רוצים לברוח הביתה למשפחה? אז תראה, רגע, התשובה הרשמית היא שלא, כי המעבר הזה חד מדי. אתה יודע, מלחמה, סכנת חיים, חבר'ה מתו וכל מיני דברים שוליים כאלה, והביתה זה לא בריא וזה לא נכון. אתה רוצה... מדרגה. מעבר לזה, אחד הדברים המרכזיים במילואים זה מין מועדון סגור כזה שבחוץ אף אחד לא מבין. אז גם אם אתה חוזר הביתה ומספר לחברה, לאשתך, לילדים שלך את הסיפור, זה היה נשמע להם בין ביזארי לקטע כאילו של אבא השתגע, כי אין אנשים שמבינים ממך חוץ ואתה צריך תקופת ניקוז והבשלה כדי באמת להבשיל את זה ולתרכז את זה, ואז להיות מסוגל לחזור הביתה. או שרוצים הביתה, היו לנו חיילים שעל היומיים האלה בסניר היו תרומת וזה ופה ושם, אבל אתה מבין בדרך לפה דיברנו על כל מיני דברים, כמה? 17 שנה אחרי? 18? שאנחנו מבשילים אותם רק עכשיו, ואתה יודע, לא טמבלים, לא פריירים, לא איזה חבר'ה צעירים. אתה צריך את הזמן הזה, זה סיפור שהוא, גם אם הוא נראה פשוט, הוא לא. כן. רק שנייה רגע, רק הערה קטנה. קלאבוטל, למה קלאבוטל? קלאבוטל נטוש וסגור. זה לא שיש פקידות קבלה שהם מקבלים חדרים וכאלה. יש שמישהו יצרור מפתחות וכל רס"פ הלך לכמה חדרים ופתחו לנו חדרים שאנשים יוכלו להיכנס ולהתקלח. כאילו, חיפשנו איזשהו מקום שהחיילים היה חייל שאשתו עוברת בקלאבוטל והיא סדרה שנקלח... הם יוצאים, צריך להתארגן ולהחזיר ציוד וכו'. דרך אגב, קוריוז על קלאבוטל, אחרי שהייתם כמה ימים בלבנון? 11 יום שהם לא הורידו את הבגדים ולא הורידו את האפודים הקרמיים לקחו את כל הציוד, ריכזו את כל הציוד. לא היה קרמי. לא קרמי. לא קרמי, אפודים רגילים, נכון.
ריכזו את כל הציוד באולם של את כל הפק"לים, את כל האפודים, את כל הציוד באולם של הקלאב הוטל, סגרו אותו, שמו שומר מבחוץ, למחרת כשפתחו את הדלת, קיר של סירחון, המזבלה הכי מסריחה לא מתקרבת למה שהלך זה נורא פוגע. מה זה? זה נורא פוגע. אני ניסה את הדאודורנט של אנשים, זה לא עזר. הוא לא מרח על הווסט. אני יכול להגיד, אני מאוד מתחבר לתחושה של זר לא יבין וזה מטיל עלינו אחריות. מי שהיה שם יכול לתמוך ומי שקורא את זה בהמשך. ומבחינתי זה שליחות. להבין את זה, כי ההרגשה של זר לא יבין זאת היא הרגשה מאוד חזקה. אתה לא יכול לשפר. אתה הרמת לי, כי מכל הסיפורים פה זה נשמע... לא, אני לא בא אליכם חלילה בטענות, אני בא לדרגות הרבה יותר גבוהות. תבוא בכיף, אני שזה... בדרגות האלה. לא, זה לא קשור אליכם. שזה הכל היה שם חפלאפ אחד ענק, וניתוק ברמה מדינה. כאילו, אתם אומרים שגם המשפחות שלכם לא הבינו למה אתם לא עולים. כאילו זה אימון בקלה ברמת הגולן בחורף. תראה, ברמת המשפחות, עלי מ"פ פעם, כשהיינו בקו לבנון, אז תמיד היו אומרים, החבר'ה, החיילים נהרגים לך בקו לבנון, ואנשים שותים קפה בבית קפה בצפון תל אביב. הוא אמר לי, בתור חייל, וזה בדיוק המטרה שלך. אתה כרגע, זה תורך, למות בלבנון, כדי שאנשים בצפון תל אביב יוכלו לשתות קפה. בסדר, זה השאלה הקשר שלי... החברתי. אז רגע, שנייה. אז לגבי המשפחות, וואלה, קטנתי ולבוא אליהם בטענות. אתן לך דוגמה לנתק צבאי. בשלב מסוים, בטייבה, יוני ואני, תופסים את המח"ט, בועז עמידרור, צנחן, אמיץ, באמת היה סבבה של מח"ט במלחמה. אומרים לו, בועז, הציר הזה מטייבה לארץ, 4.5 קילומטר אורך, היינו פותחים אותו בטייבה על בסיס יומי, פתיחת ציר, כלב גשש, מעבר מים, פותחים. תן לנו כאן, אנחנו נפתח את הציר ותוכל להכניס פה שיירות מתי שאתה רוצה, כי רוב הציר בכלל נסתר מהאזור שחיזבאללה שולט בו, הוא במדרון אחורי. הוא אומר לנו לא, ואנחנו אומרים לו, אבל הוא אומר לא מאשרים לי, כאילו... דרך אגב, לא, סיפרתם פה ניתוקים הרבה יותר חמורים מזה. אבל זו החלטה טקטית ברמת השטח של חטיבה. לא צריך מטוס F-16 שיתקוף לי מטרה. השאלה שלי עם הדרגות הגבוהות של האלופים ותת-אלופים, רמטכ"לים למיניהם, כאילו, לדורותם. אם הם הסיקו מסקנות מהניתוק הזה. קודם כל היה רמטכ"ל מחיל האוויר, זה היה פעם ראשונה ולדעתי גם... לא, כי זה, אתם מדברים פה על הרמת ניתוק שכאילו זה להעיף להם סטקפות לפנים. אז תראה, אני... קלאב הוטל סגור, זה גם מפגר. בתור אחד שהיום בחטיבה מכיר את תוכניות אופרטיביות, נשמע מצחיק, אבל זה באמת 40 קילומטר צפונה, במקרה יצא אותו מספר כמו גרמנים קטן. הצבא לכאורה הפיק את כל הלקחים. התוכניות היום מתייחסות לפרקים הרבה יותר קטנים, לוגיסטיקה, מעברים וכו'. כן, הכל באמת. אבל אתה מבין בדיוק כמוני שיש הבדל בין ימ"ח מסודר, יודעים אצל מי המפתחות של קלאב הוטל ואשכרה יש סבון נוזלי, לבין הסוויץ' המנטלי כדי לעשות את זה, כי בסוף כשלוגיסטיקה פיקוד צפון אומרת לדריימן ולקלר, אתם רוצים נעליים? תביאו את הנעליים ונכניס לכם ראש בראש, המבין שגם אם יש נעליים, עד שהסוויץ' המנטלי הזה לא יעבור למצב מלחמה זה לא יקרה. עכשיו, האם אנחנו נחזור לאותם דברים במלחמת לבנון השלישית שתכף או לא תכף יקרה? הסבירות בעיניי הרבה יותר נמוכה, אבל יכולה לקרות. כי גם הוא סיפר על העניין הזה שהוא הלך ולאסוף תרומות והיה צריך לשכנע אנשים שעשו לו הנחות. נגיד בצוק איתן, אני לא הייתי, כן? או שמי שפה היה, הבנתי שהם קיבלו חבילות נונסטופ. הנה, מעולה, הפכנו לקחים. כי זה גם היה הזיה, לשכנע חצי שקל קורני. 11 יום 7 קילו. זה גם טוב. זה אחד הסיפורים הכי מצחיקים שהיה במלחמה. אני לא נשכח. זה שצה"ל היה מלא בשישיות של מים של אקוונובה. וכאילו זה היה ברמה שאתה רואה חייל מדלג מבית לבית כאילו והוא מדלג עם שישיית אקוונובה כאילו שזה פקל כזה כמו מק 2 הוא שם את השישייה ואז הוא מעביר את הזה וזה כאילו
זאת הייתה הלוגיסטיקה. אישיות של אקרונובה שמלוות כל שתיים. זה 4 קילומטרים. זה הבקבוק הכי לא נוח להחזקה. נכון? עד היום אני לא שותה את המים האלה. החלק הכי מצחיק שקרה לי, זה כשחזרתי הביתה, אתה מבין, עכשיו הוא אומר פה בעזה בצוק איתן שהכניסו להם פיצות, הוא עלה במשקל, הוא אומר. חיים אחרים. כשאני חזרתי הביתה, חברה שלי רצתה ממש לפנק אותי, אז מה היא קנתה לי? מה חיכה לי במקרר? טונה. קבנוס. והיא אמרה לי, תראה, קניתי במיוחד בשבילך, ואני רואה את הקבנוס, זה היה בדיוק אותו סוג שאכלנו 11 יום ברציפות, אני לא יכול להגיד לה, וואו, חמודה, זה לא בכיוון. מנותקים נמאסת. תודה רבה, זה בדיוק מה שרציתי. איפה שחורי, איך קראת לו? חורי, אני מקווה שסיים את חייו בשיבה טובה. חלק מכבדים. אבל מה הסיבה רק בגלל שהוא אכל את זה? עדיף בשר של גויים על ללכת עם יהודים, אני לא שופט, אבל אתה יודע. היה ריח. כן. אם לא קיבלת מפלגה של אוכל, למה לא אכלת, אתה יודע מה, זה בדיוק מה שעשינו. אנחנו פרצנו לחנויות, לקחנו אורז, קמח, קצת ירקות. ניקינו את רוב הבתים אחרי שסיימנו בהם, ממש עם מטאטא. יש פה נציג שהשאיר מכתב לתושבי הבית עם כתובת אימייל שלו. תגיד לי אם אני מדבר לא נכון, אני לא בטוח שהמוסד מאז לא סימן אותך באיזה צלב, כן? שהנוסח היה, סליחה שהיינו בבית, השארנו לכם נקי, וכאילו נשמח לשמור על קשר, משהו כזה. זה היה אחר. זה היה מחלקה 3, אבל זה היה מישהו אחר. הייתה לפחות משימה מבצעית של אחת הפלוגות שהלכה לנקז מים, תלינו את זה מתחת לגרפיטי של נסראללה. דרך אגב, כדי לנחם אתכם, היום יש תפיסה צה"לית, יש לזה שם מכובס, במקום בזיזה יש לזה שם ממש כזה יפה, של איך אתה מכשיר נכסים מקומיים, איך אתה מוודא שהמים לא מורעלים, באורז הוא לא פרסי, אלא משהו שיותר אוהב יהודים, ממש כאילו תוכניות מסודרות, איך אתה יכול להתבסס על משאבים מקומיים עד לרמה של רכבים. לחלק מהיחידות בחירום יש תוכנית לקחת את הרכבים שישארו שם ולנסוע עליהם. אני לא בטוח שחיל האוויר לא ישמיד אותם כמה זמן אחר כך, אבל זה הרבה מחוץ לחלק שאני אחראי בו בחטיבה. עוד שאלות, כן? כן, היה כל האירועים הטראומטיים שעברתם במלחמה. כל הצחוקים, לא שמת לב? כן, איך היה לחזור ולהמשיך לעשות מילואים? זה די לפת תעופה, אתה יודע, תגיד, לא חוזר. לחזור ולהמשיך לעשות מילואים. תראה, בוא נגיד לך, צריך לחזור הביתה, בסדר? זה החלק המוזר. בלילה הראשון שישנתי בבית, זה היה במושב, עבר טרקטור ברחוב, אני קפצתי מהמיטה וצעקתי מי הכניס טנק הביתה. זה עדיין בדיחה ביני לבין אשתי היום. ולמחרת הלכנו לבילו לקנות איזה משהו לאוטו, ורכב עלה לה על הרגל. וזה נורא שישע אותי באותה תקופה, כאילו שלא מתתי כל ה-11 ימים בלבנון, וכמעט נדרסתי כאילו בבילו ליד איזה אוטו ספר. זה כאילו סתם היה איזה קוריוז כזה. לעשות מילואים לפחות בעיניי, ופה חשוב לשאול את החברה,